ברוכים הבאים לזמן כנסת. תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הקרובות נדבר על מה שקרה בכנסת ישראל וגם יותר בפוליטיקה הישראלית. שלום לדינה דיין. שלום אהובתי. שלום לאודי טנא. מה נשמע חברים? מעולה. יש לנו היום תוכנית עמוסה, נדבר על הסתה נגד ראש הממשלה, נדבר על מעצרים, נדבר על המשבר הכלכלי, אגב נרחיב בנושא בעיקר בשעה השנייה, על הפער הזה שנפער בין עסקים קטנים לבין עשירים, על החלקו של השר ישראל כץ בנושא הזה. ממה מתחילים? אתם רוצים לראות קודם כל ראש הממשלה נתניהו, מתחיל יותר להתערב, יותר לשים את ההגה על הידיים בעניין הקורונה, חוזר לעניינים, ככה זה מרגיש. הנחיתי לצמצם את זמן הליך החקירה האפידמיולוגית, מרגע איתור החולה ועד הכנסת כל המגעים שלו לבידוד ל-48 שעות, ולקצר את הזמן מרגע פנייה לקבלת בדיקה ועד לביצועה ולהעברת תוצאותיה ל-12 שעות. הגיע הזמן שהוא יתאפס. אודי, יש תחושה שראש הממשלה קצת פחות בקורונה, או שהוא רק, אתה יודע, ריאנתי את אחד היועצים שלו בשבוע שעבר, הוא אמר, פשוט אין הצהרות תקשורתיות. א', אם אין הצהרות תקשורתיות, אז זה אומר דרשני, כי אנחנו רגילים ואנחנו יודעים בכלל בעולם הזה, ואפשר לראות את זה על נושאים שמאוד חשובים לנתניהו, שהוא כן יודע מתי לדברר וכן יודע מתי לתת את הסימת דגש. אבל עוד פעם, לזכותו של ראש הממשלה יאמר שהוא לא נח לרגע, ולא רק הוא, זאת אומרת, כל לצורך העניין, כל הממשלה, השכילה להבין, השכילו להפנים את הנקודה הזאת שהקורונה עדיין כאן. זאת אומרת, ראש הממשלה לאורך כל הזמן, ואני אומר, זה גם ראש הממשלה וגם בני גנץ לצורך העניין, דאגו להזכיר לציבור שאנחנו עדיין צריכים להקפיד על הנחיות, עדיין צריכים להקפיד על מסיכות ועדיין לשמור על הכל. זה שלצורך העניין החליטו שעכשיו כנראה בסוג של צעד מנע כזה או אחר רוצים לבוא ולתת את סתימת דגש מרכזי על כל הנושא של הבדיקות, זה מצוין. השאלה מתבקשת, למה רק עכשיו, ולמה רק בגלל שני, ולמה אחרי שסגרו את כל העסקים? דינה, את מרגישה בטוחה, את מרגישה שדברים מתנהלים? במצפה רמון זה לא הגיע כנראה. לא, לא, דווקא היה לנו קורונה, אבל אני רוצה... לא, לא, היה מקפה, אבל... אנחנו נראה בהמשך השידור דברים שנאמרו היום בוועדה, על כך שהייתה טעות לגבי דבריה, ואולי לא היו צריכים לסגור. אולי לא, אבל... הכל כאילו... אבל אני אגיד, אני חושבת שיש פה טעות קולוסלית. אני חושבת שגם נתניהו מפספס, אבל בגלל זה אנחנו גם מפספסים. אני מסתכלת על זה ככה, אנחנו בתקופה מאוד מאוד קשה. נשים, יש להם התמודדויות ביום-יום שאי אפשר לדמיין. זה גם בכסף, זה גם בבריאות, חרדות, בעיות משפחתיות, דברים שגם, אתם יודעים, הולכים ונצברים והולכים להתפוצץ. אני, לו הייתי נתניהו, שזה רחוק מהמציאות, הייתי מקיימת מסיבת עיתונאים כל ערב, על אפם וחמתם של כל רגע, תקשיב רגע. את עושה מסיבת עיתונים, אני אומרת לך ככה, זה לא הלחצה של הציבור. זה כן? זה בדיוק הפוך, זה הרגעה. אנשים רוצים לשבת ולהקשיב ולשמוע מה קורה, ולשמוע את זה ממקור אמין, ולשבת ושיש שם את הפאנל סביבו של אנשים מומחים, אנחנו נמצאים בסוג של מלחמה, והיא לא הולכת להיגמר. זה לא הולך להיגמר בקרוב. היא רק מתחילה, והיא כלל עולמית. זה לא רק מדינת ישראל. אני חושבת שאנחנו, יש פה איזשהו פספוס, כי בסופו של דבר, מסיבות העיתונאים האלה, הם גם מאפסות הציבור, זה גם נותן תחושה, אנשים לא יזרקו כמו שהם זורקים היום, מורידים מסכות וזה, יהיה יותר איפוס. אולי נוכל להתמודד יותר נכון. לא צריך לחשוש מהביקורת. בעיקר התחושה ש... אין מנהל העסק הזה, כרגע. נכון, נכון, נכון. ונתניהו הצטיין בסיפור הקודם. אני אתן למשל דוגמה. מחר, לצורך העניין, יש דיון בוועדה לפניות הציבור על ההסברה למגזר החרדי בנושא הקורונה. אני בתור תושב בני ברק, ואת רואה את הכיפה הסרוגה שיש לי על הראש. אני יכול להגיד לך שאנחנו היינו בסגר של כמעט חודש, בלי שעשו הסברים מדויקים. עכשיו, את רואה, ראינו אותה. איך מני מעתוק, היושב ראש ועדה קרואה של טבריה, זעק את זעקת הגוואלד ואמר, למה? אז אני שואל בצורה מאוד מאוד פשוטה, איך הגענו לסיטואציה שעיר התשיעית בגודלה בישראל, התשיעית בגודלה בישראל, בני עמק 210 אלף תושבים, נסגרה על סורג ובריח. אני בגלל, את יודעת, אמר לך, שוטרים חמודים וצדיקים ששמרו עלינו, ילדים ל-18, אמרו לי, אתה סרוג, אתה לא שייך לפה, אתה יכול לצאת. אבל אני אומר, אבל למה? הסיטואציה פה הייתה מאוד מאוד פשוטה. את אומרת, אין מנהל, אני יכול להגיד לך, אומר, במקרה לצורך העניין של בני ברק, העסקנים בעיריית בני ברק כל כך התנהלו בצורה גרועה, כל כך לא התנהלו, שהיה צריך להביא אלוף בצהל חיצוני שינהל את מה שקורה. זאת אומרת, אני לתומי הייתי בטוח שהוא הגיע בתור ימי מילואים, את יודעת, כי נחמד לו וסבבה לו. מסתבר שסחרו אותו במיליונים, ואת אומרת, אין מנהל העסק. אז אני מדבר איתך על אחת הערים הכי גדולות בישראל, ואני אומר,
ספציפית בשכונה שלי, איפה שאני גר, לא היה, זאת אומרת, בדקנו את זה ממש, אחד לאחד, לא היו חולים. אז ריבונו של עולם, למה היה צריך לסגור? יש שכונות נגועות, תסגרו אותם, וזה לא קשור. בוא נגיד ככה, אין לי ספק. שלא נדבר על מה שדינה אמרה פה, על הנושא של ההסברה והלחץ, וכל הסליחה שאני אומר, הסרטונים המזעזעים, התמונות שעלו לרשת על חרדים, כלא יודע מה, כל הדברים עם ניחוח אנטישמי, זאת אומרת, ריבונו של עולם, כאילו מזכיר דברים מתקופות אפלות, ואני אומר, ריבונו של עולם, למה? היד כל כך קלה על ההדק לסגר, המצב הפסיכולוגי, כמו שאת אמרת קודם, הוא כל כך משמעותי בעניינים. אין לי ספק שנתניהו מאוד מעורב בנושא. פשוט, כמו שדינה אמרה, לא נותן את התחושה שהוא מעורב. אנחנו לא יודעים, כלומר, אנחנו לא יודעים מי מנהל את העניינים, אין לנו את הצהרות לתקשורת, הציבור מבולבל מאוד. אני לא בטוח שזה תורם בהכרח, כי אני אומר, כי אני יכול להגיד לך על הסביבה הקרובה שלי, שחיכו לה למסיבת עיתונאים בתשע בערב, כל הערב. אתם לא מבינים כמה. זה ממש נכון. ואת אומרת, מצד אחד יכול להיות, מצד שני, הציבור אומר, מה תהיה הגזרה החדשה לצורך העניין? מה תהיה הגזרה החדשה? האם יהיה איזושהי נקודה או לא? למה שהוא לא יריץ את זה? בוא נסכם את הדיון הזה. התקשורת ברובה מאוד לגלגה לנתניהו על המסיבות עיתונאים האלה. כשהציבור רואה אותו, לדעתי, מה שאני מרגישה, הוא נרגע, הוא נושא אליו. זה קשור לראש ממשלה שמדבר, ראש ממשלה שמדבר באחריות, סביבו יועצים. תקשיבו, אנשים, הם לא כמונו, הם לא מעורבים בפוליטיקה ומבינים עניין וזה. סבתות מבוגרות יושבות בערב מול הטלוויזיה, שמישהו ידבר איתם. מה קורה? ואני נוסיף עוד נקודה מעניינת. אני זוכר את טובי הפרשנים וטובי המומחים מהשמאל או הרופאים לצורך העניין שאמרו שמה פתאום זה שפעת קלה, ואנחנו רואים איך מדינות סופר מערביות כמו גרמניה ושוודיה ואיטליה סופגות עשרות אלפי הרוגים, ומדינת ישראל 305, 306, זה המון, זה כואב בכל זאת, אבל כנראה שהסגר הזה וכנראה שהפעולות של הממשלה, ואין מה לעשות, ראש הממשלה בתקופת בחירות, בתקופת ממשלת מעבר, בתקופת הרכבת ממשלה, הצליח להניג את הספינה, וכן, צריך גם לדעת להגיד מילה. אנחנו נדבר בהמשך גם על ה... כמובן שם עליי כדי דברים טובים, אבל נדבר גם על העניין הכלכלי, וזה יש המון דברים שלא נוגעים בהם. בואו נראה דברים שכותב אפרים שמיר, המוזיקאי, כן? לחסל את הפסיכופת. תקשיבו, לא נעים לי לחזור על הדברים, באמת, ככה זה כפי שזה. האמת שהיה לנו ככה התלבטות אם להציג את הדברים, למה לא? זה מה שהוא כתב. ציגו. ראש הממשלה שלך את זה. זה מה שאנחנו נראה. ודעתך לעניין. אני, תקשיבו, אני לא הולך ציגו. לא, אין לי ספק ש... לא, תקשיבו רגע. אני חייבת שתבינו משהו. יש שמאל הזוי בישראל. בשנים האחרונות הדבר הזה שנקרא שמאל הזוי, השתלט על המיינסטרים של השמאל. אתם אשמים. יש בזה משהו. אני לא אומרת שאנחנו לא אשמים. ומה שנקרא שמאל ציוני, נורמלי, כמו שהיה פה, אתה יודע, עם אחריות, חבל על הזמן, שגם יכל לקחת את השלטון, לא נמצא שם, בגלל ההשתלטות הזאת. עכשיו, רוב האלקטורט, רוב האנשים הפשוטים שהצביעו בעבר למפלגת העבודה, האלקטורט העצום הזה, אני מזכירה לכם, 2015, 25 מנדטים, זה לא מעט אנשים, פשוט הולכים לאיבוד. הולכים לאיבוד, וקולם לא נשמע. מי נשמע? האנשים הלבנים בחולצות השחורות, את זה שומעים. אבל הוא שם, הוא קיים. נכון שיש שמאל ציוני, אבל כמה מנדטים הם שווים היום בכנסת? שניים אולי. הם התפזרו. הם הלכו לגעת, הם הלכו לבדיוק. נכון, אבל עוד פעם. הם שם. עצם, עוד פעם, אני לא מדבר את השמאל, ואני כנראה גם לא אעשה את זה בחיים, עם כל האהבה שלי אל אנשי מפלגת העבודה, חבריי הכי טובים. אבל בקשה. אתם אמורים לעשות, לערוך בדק בית רציני. עצם זה שמפלגת העבודה על שלושת מנדטיה החליטה להתפצל, שניים מתוכם הפכו להיות שרים תמורת קורסאות מאור וכאלה. שתבין שהם כרגע גמורים גם מבחינת האלקטורט שלהם. נכון, נכון, אבל אתם צריכים לחסל אותם פוליטית. תקשיב, אני אגיד לך מה קרה לנו. הם פירקו לכם את המפלגה. מה שקרה לנו, ששכחנו מה זה אידיאולוגיה. אנחנו יודעים עכשיו רק כן ביבי, לא ביבי, נכון. זה הדבר היחיד שיש לנו. השמאל לא, לא נשאר לנו כלום לא, חוץ מזה. השמאל השם, כי הוא לא שם אלטרנטיבה. זו הבעיה שלו. אם השמאל היה שם אלטרנטיבה, כנראה שהמציאות הייתה אחרת. אני בן אדם אופטימי, ואני חושבת שאנחנו גם נקום מהאפר הזה, כי הבשורה שהשמאל מביא, זה בשורה שגם הימין צריך. ובסופו של דבר, מדינת שמאל. ישראל צריכה אותה. אין שמאל כרגע, כי מה שיש לך כרגע זה חבורה של הזויים שבאמת מנותקים. גם תסתכל על ההפגנות האלה, תכף נדבר עליהם. מי מממן את זה? זה הפגנות הכי מנותקות שיש עבר. מי מממן את זה? אפילו אם אתה לוקח את זה כאילו בהשאלה לארצות הברית, אין שום קשר. הפגנות מנותקות לחלוטין. אודי, יש שמאל ציוני. ודאי שיש. צריך לדבר עם השמאל הציוני. נכון. אפשר ליצור קואליציות. זה נכון. אבל הגענו לאיזשהו... הגענו לסיטואציה
שכל פעם, וכנראה זה מה שהולך להיות פה, תהיה פה מפלגת אווירה תורנית. זה היה, אפשר לרוץ כמה שרוצים אחורה, התנועה וקדימה, רוצים ללכת אחורה. וכולנו, ויש עתיד, ועכשיו זה כחול לבן, זיכרונה לברכה, לא יודע מה הסיטואציה שלה בתוך ארון הקברי מתים, אבל לצורך העניין, וכנראה שבפעם הבאה הדיבור זה על השולמנים, כל פעם יהיה איזה משהו כזה. אבל גם השולמנים זה לא שמאל. זה לא שמאל. ואני אומר, צריכים להציב אלטרנטיבה ראויה, כי הציבור בעם ישראל... אידיאולוגית. זה ניתח, הציבור בעם ישראל צריך שיהיה לו שמאל ציוני גם לאנשי הימין ובעיקר לאנשי השמאל. אני אומרת לך שכרגע, אני חושבת שגם הימין ייכנס למשבר בגלל פשיטת הרגל הזאת של השמאל. אתה רואה מה שקרה כאן, וככל שהכוחות האלה הלכו והשתלטו על השמאל הציוני, ככה הוא הלך ונכחד, וכרגע הוא נמצא בכזה שבר, כי בסופו של דבר גם זה הכניס אותנו ללופ, שלא יכולת אחר כך לשבת, כאילו הכן ביבי לא ביבי הזה, הכניס אותנו ללופ שלא אפשר כן, גם... כן ביבי לא ביבי, כאילו, זה לא הסיטואציה. תסתכל שעכשיו מכסחים את גנץ, נכון? על זה שהוא נכנס באחריות רבה לממשלת אחדות, מה הוא היה אמור לעשות? ללכת איתנו לבחירות רביעיות, לקרוא את הבנה? רגע, את בעד כאילו, הכניסה של גנץ? תראי, אני לא סוברת את גנץ, אני חושבת שזה פדיחה וכו'. אבל אני כן חושבת בתור בן אדם שרואה את המציאות ומבין מה הולך פה, שלא הייתה פה ברירה. כן. ומי שאומר שהייתה ברירה, כל היעיר לפידים האלה וכל הדיבור האינפנטילי הזה, של כאילו ילכו ויעשו את זה בכנסת. גנץ שאתה אבל אוכל. זהו, הרי, גמור. הרי לצורך, נכון, שנייה, כי כל הכותרת שלו הייתה לא זה, לא, רק לא, לא, לא ביבי. ולפיד עדיין רץ עם זה, אבל. את שוכחת, טוב, חברים, נקודה טוב, מרכזית. משפט אחרון ולמשוך הלאה. את שוכחת נקודה מרכזית, הרי ש... אמיר פרץ ושמולי נכנסו פנימה, הרי למה גנץ לקח אותם? כי הוא רוצה את השטח, את השטח של מפלגת העבודה, את הסניפים וכאלה. נכון, זאת אומרת, נכון. זאת אומרת, מה שאומר שמרב מיכאלי כנראה תרוץ לה במפלגת נישה כזו או אחרת. אנחנו עוד לא יודעים מה הולך עכשיו... להיות. בסדר, כרגע אבל מפלגת העבודה, לצערי הרב, שהקימה את המדינה, חברים, זיכרונה לברכה. בואו נדבר על ההפגנות מול ביתו של ראש הממשלה, בסוף השבוע מעצר של מפגינים, מספר מפגינים ביניהם אמיר אסקל. נדבר בהרחבה על כל עניין של מעצר מפגינים. בואו נראה קודם כל את הקטע מההפגנה. בוא תעלה לפודיום. אני לא מאמין. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה מה, אתה מעכב אותו, אדון דקר? אדון דקר, אתה מעכב אותו? אתה מדבר, מה אתה אומר לאדון? בבקשה רבותיי. אתה לא יכול לעשות את זה. מעכבים את אמיר אסקל. בבקשה, אמיר אסקל, תת אלוף. אמיר אסקל מחיל האוויר. יותם יעקובה, יועץ תקשורת, מצטרף אלינו. ראש הממשלה הודיע כי יש לו למשטרה, זה על אפרים שמיר. זה על נושא אחר, צריך להגיד, שיהיה ברור שלא יהיה... 100%. יותם, מה נשמע? בסדר גמור, למרות שאני מאוד מוטרד ממה שראינו. אני חושב שהמעצר הזה, בבסיס שלו, היה מעצר רעבה. אוקיי, אני לא חושב שזה היה מעצר מקרי. אני בעצמי השתתפתי... כן נחסם כביש או לא נחסם כביש? ייתכן שנחסם כביש, אבל עוד רגע נגיע לזה. אני בעצמי השתתפתי במאות הפגנות, ארגנתי עשרות הפגנות, אוקיי? מתוך כל האירועים האלה, וטוב מאוד שיש הפגנות במדינה ואנשים מדברים, לא צריכים להיות מעצרים, מעצרים צריכים להיות במקרה קצה מאוד. גם אנשי ימין אגב? בוודאי, ועוד נגיע אליהם, חכה, עוד נגיע אליהם, עוד נגיע אליהם, אל תדאג. אל תדאג, שנייה רגע, שנייה רגע. שנייה, נגענו לשפי, חכה. זה מעצר רבה, אני אסביר. רגע, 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 שנייה, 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 עוד לא התחלתי בכלל, עוד לא התחלתי בכלל. רגע, בואי נתן לדבר. זה מעצר רבה מכמה סיבות, ואני אסביר. קודם כל, הסיפור של זהות המפגינים. הרבה דיברו על זה שאמיר אסקל הוא תת-אלוף במילואים, ועברו מזיר. אני חושב שזה לא מוכיח שמותר לו להפגין ולאחרים אסור. ישראל היא לא רפובליקה, היא דמוקרטיה ליברלית. לא מתנים חובות בזכויות, הכל בסדר. אבל הוא לא נער בן 18 מתלהב, איזה סטודנט תוסס שאיבד את הראש, אוקיי? זה בן אדם רציני. מה אתה חושב שהוא... אז לא מותר לעבור לחוק. מה אתה חושב שהוא ירק על שוטרים? לא מותר לעבור לחוק? לא, רגע, אני אומר שלא מדובר... ואני אפסר במילואים, אז לי מותר לעבור לחוק? גם אני משרת במילואים כלכם, הכל בסדר, זה לא השיחה. השיחה, מה שאני מנסה להסביר זה שהעניינים לא גלשו והתלהטו בצורה כזאת שהוא העליב שוטר, פגע בשוטר. המשטרה לא עושה את העבודה שלה, זה ברור. לפי הסרטון הזה, הוא בעצמו לא חסם אף כביש. הוא בעצמו היה מנהיג המחאה. עכשיו אני אגיד עוד משהו. חוץ מהזיהוי, רגע, חוץ מהזיהוי, יש פה אלמנט של ביזוי. אוקיי, מה ביזוי? האנשים האלה הולכים תחת משטרה, קושרים להם את הידיים, את הרגליים? מה זה, אנסים, פדופילים, טרוריסטים? חבר'ה, אני לא יכולה... זה מעצר רעבה. זה מעצר רעבה, ואני אגיד לך עוד דבר. אני לא יכולה להסכים עם זה. למה לא אומר? נראה לך שמפגין... לא, אני איתך בזה, אני לא יכולה... אוקיי, רגע, אני אגיד לכם עוד משהו. רגע, רגע, בוא נדבר על הגיבוי. בוא נדבר על הגיבוי. להסכים עם... רגע, יערה, עוד שנייה. מה, בוא נדבר על הגיבוי. שר לביטחון פנים.
תוך שנייה, מגבה את השוטרים, הכל בסדר, כל השוטרים כמו שצריך. סליחה, שירו פה ביוצאי עדה אתיופית, שירו פה בערבי פלסטיני מזרח ירושלים. מה אמרו? לא, נבדוק, נראה. נכון? למה נבדוק נראה? כי אולי אפשר להשים את השין גימל? אולי אפשר להפיל את זה על איזה שוטר? אז מה זה הגיבוי האוטומטי הזה? רגע, מה זה הגיבוי האוטומטי הזה? זה הגיע מלמעלה. שלא לדבר על שינוי סדר יום. שלא לדבר על זה שהיום בתוכנית הזאת היינו אמורים לדבר, אני קיבלתי סמס מהתחקירנית, נדבר על הטבות המס של נתניהו. אנחנו מדברים על הטבות המס של נתניהו? לא, זה לא מסתדר על סדר יום. אנחנו מדברים עכשיו על השמאל, הבעיה. נדבר על מה שאתה רוצה, יאללה, יאללה. רק תדע שאתה בזירה שלטר חנוכה. נדבר על מה שאתה רוצה, רק תדע שאתה בזירה שגם ייתנו לתת לך את המענה של הצד השני, מה שאני לא שומעת ברוב התקשורת. אני רק רוצה לשמוע סיבה אחת, למה זה לא מעצר רבה. עכשיו, שמישהו אחד יסביר לי, כי אני בניתי פה 5 סיבות. אני רוצה לשמוע סיבה אחת, למה זה מקרי, למה זה גליץ'. אני רוצה להבין משהו. כן. יש פה איזשהו קונצרט תקשורתי סביב כל המעצר הזה. אני נגד הקונצרט התקשורתי הזה, ואני אסביר לך גם למה. ששפי פז, אני נכחתי במעצרים שלה, אני צילמתי את המעצרים שלה, לא שמעתי ציוצים, לא ממך ולא מאחרים בשמאל. עזוב, אני יכולה גם לחזור... רגע, חבר'ה, שנייה, אני יכולה גם לחזור להתנתקות. כן, הרוב בת 14, אנחנו קצת צעירים עדיין בשביל הדיון הזה. רגע, רגע, רגע. בהתנתקות, רגע, עכשיו הערה חשובה. כל הנערים, כל מי שהם קטין, קיבל הנחה קטגורית, מחיקת רישום פלילי, כן. סליחה. היה על זה בג"ץ ניר. זה לא נכון. כן, כן. תקשיב טוב. כן. פתחו בתי משפט שדה, שי ניצן היה אחראי על הדבר הזה. אוקיי, תפתחו את הספרים. בג"ץ ניר. חבר'ה. היה לך טיעון טוב, זה טיעון לא. היו בדרכם להפגנה צעירים. אני הייתי בגיל הזה, אז אני יודעת שחברים שלי, בני 17-16, היו בדרך להפגנה, עצרו אותם. היום עצרו פעילים שהיו שרצו, שטענו שהם הולכים להפגין מול מצד הגאווה בירושלים. היום פעילים נעצרו, אחד מהם בכלל אדם... מקום אגב שפעמיים דקרו פעילים, פוליטיים, חשוב להגיד. תקשיב טוב, המשטרה צריכה לדעת להבטח גם הפגנות. בטוח, זה הנושא, חבר'ה. מעצר זה לא פתרון, מעצר מניעתי הוא לא פתרון. אני רוצה להגיד משהו, אבל רגע, בואו נפתח את הדיון הזה, בסדר? עם כל הכבוד לאסקל הזה שהוא אסמו, בסדר? אתה תלוף. באותו יום, בצהריים... יש לו פנסיה תקציבית מאוד גבוהה. כן, זה פנסיה תקציבית. זה קשור לעבודות המאה. זה הפגנות הפנסיה תקציבית. אבל באותו יום בצהריים נעצר באגרסיביות רבה, ילד בן 14 ברמלה. ילד יוצא עדה אתיופית. נכון, ראיתי זה. ובאגרסיביות רבה. לא ראיתי את השמאל הישראלי, לא רץ לרמלה, לא טס להפגין. רגע, לא. שנייה. כי הביקורת שלי פה, בוא, גם בימין, אני מסכימה עם זה שלא צריכים להכניס עצורים וכולי. אבל כשאני רואה שוטר יורד על ילד בן 14, תסך לו טעים אמא של הצורה. ושעוצרים ילד חרדי בן 14 שמבקש להיכנס להר הבית באותו דבר. תן לי לסיים. לא שומעים ביחד, אודי, לא שומעים. תן לי לסיים. כשאתה לוקח ילד בן 14 בצהריים, והשמאל הישראלי, אני רואה את יאיר גולן, בזכיחות מגעילה, רץ לירושלים, כשבטח לשים, היה פה שמאל אמיתי, הוא היה ברמלה, החושילים, כולם, עם כל הזמבורות ברמלה. אבל איפה הם? כל הזקנים האלה, עומדים לך שם מול בית ראש הממשלה, מנוכזים למשהו הכי לא רלוונטי, אין לזה שום רלוונטיות, לא לחברה הישראלית, לא לאנשי הפריפריה, לאף אחד. הם לא מדברים בשפה שאפילו אפשר לשמוע, ואחר כך רוצים להגדיל אלקטורט, אין פה לא אידיאולוגיה. מי אמר הרבה שהבחירות? ולא ערכים, רגע. אוקיי. וכשזה בא בסופו של דבר לידי ביטוי, בזה שזה כיום השמאל, מתנקז לתוך חבורה של חולצות שחורות, שמגנות על אחד המוסדות הכי מורכבים, והם מושחתים בישראל. מערכת המשפט הישראלית, שקורעת הצורה, סליחה, תיכנס לבתי הסוהר. בוא תעשה איתי יום אחד, כן, אני שמאלנית אמיתית, יום אחד בבית המשפט, בית משפט השלום בבאר שבע, עם עצורים בדואים, יום אחד נראה אתכם. אתם לא שם בכלל. ממוקדים, אז הוא תת-אלוף, אז עצרו אותו, יאללה. אני לא, אז רגע, דינה, אני רוצה, דיברת בריקות, אני רוצה, יאללה. אתם לא, אתם אליטה. לבנה, מתנשאת, שכל מה שמעניין אותה זה דבר אחד. כן, ביבי? לא, ביבי. ותכלס, זה לא מעניין אף אחד. אוקיי, אז אני, מאה אחוז, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושב שראש ממשלה, שמואשם באישומים חמורים, בזמן שהוא מכהן בתפקיד, זה סכנה לדמוקרטיה. ואני חושב... החוק לא התחייתי, מה לעשות? רגע, לא סיימתי, לא סיימתי. החוק לא התחייתי. אני חושב, דינה, אני חושב,
שזה דבר חמור מאוד שהוא מאשר מסיפים, אלא אני לא מקל בזה ראש, אני יודע שיש המון מקרים של אי צדק, יש עוולות בכל מקום, צריך לתקן אותם, זה לא אחד במקום השני, לא אחד, לא סיימתי, לא סיימתי, לא אחד במקום השני, לא אחד לפני השני, צריך לעשות תיקון עולם, צריך לפעול בכמה מישורים, אבל זה שיש פעילים, אוקיי? בלי קשר למלא דברים אחרים שקרו, שהם נלחמים כדי למצות את הדין עם ראש ממשלה שהוא הראש ממשלה שלהם, והוא משתמש בכספים שלהם, והוא פועל לפי שהמשטרה, הפרקליטות, ועכשיו, ויועץ המשפטי לממשלה שהוא מינה, חושבים שהוא עבריין, זה חמור. רגע, ולכן, דינה, אני מבקש ממך, את חשוב לך הנער שנעצר, כל הכבוד, זה דבר, אני מצדיע לך, אני מצדיע לך, אבל אני מבקש ממך, אל תפסלי בדרך את המאבק של האנשים האלה לשימור הדמוקרטיה, כי אני חושב שהדמוקרטיה הישראלית בנסיגה. אבל מה עושים? רגע, אנחנו לא פוסלים, זה לא, זה לא, אגב, הימין הראשון להתייצב ולהגיד, כל מי שרוצה למחות שימחה, זה לא קורה בשמאל, זה לא קורה בשמאל. אני לא מסכים בעלי. אני רוצה להגיד משפט. בבקשה. אני הייתי בהפגנת נשים, למען נשים, לפני, לדעתי, משהו כמו שנה וחצי. אוקיי, הגדולה שהיה בכיכר רבין. יכול להיות, אני לא זוכר, לא, לדעתי זה לא היה בכיכר רבין, זה לא היה בכיכר רבין, לדעתי. הייתה הפגנת נשים מאוד גדולה, זה לא היה בכיכר רבין, לא, זה הפגנה אחרת. עלו על הבמה תמר זנדברג ועוד אחרות. בזמן שהן נועמות, שוטרים גוררים באלימות את שפי פז. עמדו שם נשים מבוגרות. הרי מאבק של דרום תל אביב זה מאבק מאוד פמיניסטי. רוב הפנים במאבק הזה זה נשים מבוגרות. עומדות נשים, בנות 70, באות בחורות צעירות, בנות 25-30, מסתכלות להן בעיניים ומקללות אותן. זה לא חופש ביטוי. אוקיי, זה לא אני לא מכיר את האירוע. ביטוי. אני מסכים איתך שיש אלימות משטרתית, וזה נושא... באותו ערב אני לא רואה את ערוץ 20 מתגייס בשביל אלימות משטרתית. כל היושבים השולחן נגד אלימות משטרתית. ואנחנו גם יוצאים נגד המשטרה ונגד הפרקליטות. באותו ערב אני פרסמתי את התמונות ששפי פז נעצרה, זה לא הפעם הראשונה ולא האחרונה, פרסמתי המון פעמים. התקשורת שקה. מה? אף אחד לא דיבר. אני לא עובד בכלי תקשורת, אני לא אקאונטבול למה שקורה ב-12-13. לגבי אלימות משטרתית. מי שביקש לפתוח את ועדת החקירה שתבדוק את מח"ש, מח"ש בודק את התנהלות השוטרים, רוצים לפתוח ועדת חקירה. הראשון שסיקר מנדלבליט, בממשלת המעבר, הוא אמר שיש פה מניעה משפטית, הוא סיכל את פתיחת הוועדה, למרות שהשר אמיר אוחנה דחף לשם. היום מי מסכל את זה? השר אבי ניסנקורן. יש בקשה של גדי יברקן, סגן השר גדי יברקן, ראיינו אותו ביום רביעי פה. נכון. הוא דורש לפתוח ועדת חקירה בענייני מח"ש. מי שמסכל את זה? זה ניסנקורן כרגע, הוא כל פעם טוען שהנושא בבדיקה. אני לא נציג של חוסר ישראל. יערה, רק אני רוצה להגיד לך בביקורת. לא, זה הצביעות של שמאל. לא, זה לא קשור לשמאל. בביקורת על הימין, יערה, שאתם כבר 40 שנה בשלטון, ואת הדברים האלה הייתם צריכים לנקות. נכון, מסכימה. וגם בית המשפט, כולל בית המשפט העליון, שהוא בעיניי חמולה, לא פחות מזה, חמולה מושחתת עם קשרים משפחתיים וקומבינות פנימיות, הדברים האלה צריכים להיגמר. ואתם, אלה שמדברים על זה, ואני אומרת את זה, אתם יודעים, קשה להגיד את זה מול שמאל, כי היום זה הדגל הגדול, מערכת המשפט, מערכת משפט מסואבת, שצריכה מערכת ביקורת, תשמעו מה שאומרת הילה גרסטל, תבואו, תראו בשטח מה קורה. כל מי שיושב בבתי הסוהר הם אזרחים, שחורים, עד היום. איך הדברים האלה קורים? מי שנאכל בבתי משפט זה האנשים הכי חלשים, הכי עניים בישראל. ואיפה? איפה אתם? אתם צריכים לנער את המערכת. אני, עוד פעם, מסכים איתך ולא מסכים איתך, ואיתך עוד פעם. כולנו נגד אלימות משטרתית. אין פה שאלה בכלל, ואני, יש לי כיתונות של רותחין על המשטרה, בלי שאלה בכלל. סיטואציה אבל, דינה, דיברת על מעצר של עד בן 14, ואתה דיברת על תת-אלוף. עם כל הכבוד לאותו תת-אלוף, וואלה, לא צריך לדאוג לו. ראינו כנראה ש... אני אומר, ראינו את היחסי ציבור שיצא סביב הדבר הזה, ומי שדברר את דבר המעצר, כאילו שהדם של תת-אלוף בצהל במילואים יותר סמוק מאחרים. זה לא משנה. ביום שישי, באותה שעה בדיוק שדיברת על המעצר ב... איפה אמרת? ברמלה. על הכיפק. היה מעצר של ילד חרדי שביקש לעלות להר הבית, ראיתי את זה היום בטוויטר או משהו כזה, ביקש לעלות להר הבית. השוטרים דאגו לתת לו אוכל לא כשר. איפה במדינת ישראל, ועוד בירושלים, אתה יכול למצוא אוכל לא כשר? זאת אומרת, אתה הולך במיוחד, איך למצוא אוכל לא כשר? לתת לו, לשים לו אוכל לידו, שמים אותו כמה שעות טובות במעצר, כי מה הבן אדם ביקש? אותו ילד בן 14, ריבונו של עולם, מה הוא ביקש? ביקש לעלות להתפלל בהר הבית. אתה, יותם, שנייה. זה לא יכול להיות אשמתו של השמאל, אני חייב להגיד לך, כאילו. אתה דמוקרט אמיתי. אתה מתיימר להיות דמוקרט אמיתי? אתה בעד תפילה של יהודים בהר הבית? לא, ממש לא. למה לא? כי זה נוגע, זה סוגיה מדינית. זה לא קשור, סוגיה מדינית. ערבים כן ויהודים לא? סליחה? זה סוגיה מדינית. מה סוגיה מדינית? הר הבית מנוהל על ידי הוואק. זה חלק מהיחסים של ישראל עם ירדן. סליחה? זה לא קשור לדמוקרטיה פנים ישראלית. אתה כשמאל, אתה כדמוקרט, אתה בא ואומר יהודי, אני כיהודי לא יכול לעלות להתפלל בהר הבית? דמוקרטיה מתקיימת בתוך מדינה.
מדינה ריבונית. מי קובע המחיר? הוואקף? הוואקף? הוא לא, הוא חלק מאושיות. אני לא יכול להצביע על הוואקף. שנייה, אתה אומר במילים אחרות, יותם, אתה אומר ירושלים, הכותל המערבי, הר הבית, זה לא מדינת ישראל? זה ראש הממשלה שלך קבע, ידידי. זה הבעיה איתם. אני שואל איתך. שמחר יכריז ריבונות על הר הבית. אני שואל, מצוין. אז למה הוא עושה את זה? כי זו סוגיה מדינית. אתה דמוקרט אמיתי, אתה צריך להילחם על זה שיהודים פעלו בהר הבית. רגע, יקרי, הר הבית זה נושא חשוב, שנייה רגע, הר הבית זה נושא חשוב. לא, כמו כל דבר אחר. אתה יודע מה, אתה רב מנחמה. אם אתה לא יכול להתחמם, אם אתה נלחם על הר הבית, שנייה, אני רק אשים את המשפט. אם אתה נלחם על אמיר השכל ועל חופש הביטוי שלו, אז כחלק מחופש הביטוי יש את חופש התפילה, ואני כיהודי דתי רוצה להניח תפילין בהר הבית, ואתה צריך להילחם למעני כמו שאני להילחם למעלה. תשובה שלי אותם. אתה לא עושה את זה, אתה לא דמוקרט, אתה צבוע. הר הבית היום לא בריבונות ישראלית, גם הקבר של רבי נחמן לא בריבונות ישראלית, אני לא יכול לשלוח לשם שוטרים, זה באוקראינה, זה לא עובד ככה. אז אתה אומר ירושלים? זה לא תלוי בי, נשמע כזה. אני קבעתי שהר הבית לא יהיה בריבונות ישראלית ולא ינהל אותו המשטרה. או שדיין אותו, שדיין קבע את זה. אני עוד לא נולדתי שהוא היה שם, מה אתה מדבר? חבר'ה, הדיון על הר הבית מעניין מאוד, אתה דמוקרט, אתה צריך להילחם למען כולם, לא רק למען השמאלנים. שתילחם באומן ששוטרי ישראל ישמרו. יותם, תישאר איתנו, אנחנו מדברים עכשיו ניצן בורובסקי על אותו עניין, ואנחנו רוצים אחרי זה גם לדבר, יש סרטון של אמנת ג'נבה חדש, על פיצוצים בבתי קפה, אנחנו חייבים להראות לצופים ולדבר על זה. ניצן, ניצב בדימוס יעקב בורובסקי, שלום, מצטרף אלינו. שלום לכם. לשעבר מפקד המחוז הצפוני ויועץ בכיר במשרד מבקר המדינה. תן לנו את התובנה שלך לגבי המעצר המפגינים. אגיד ככה, תת אלוף אמיר השכל הוא אדם ערכי, עקרוני, אדם ראוי ביותר, ואדם שהולך עם דעותיו כמעט עד הקצה, ונכון וטוב שכך ינהג כל אדם שהוא מונע מ... אמת פנימית שלו, והוא מבקש להשפיע. אוקיי. להפוך את הדבר הזה. אחרי שאמרנו את זה, כן. לא, להפוך את הדבר הזה לאימות בינו ובין משטרת ישראל, המרחקים הם מרחקים קיצוניים. משטרת ישראל זה גוף חסר צבע, נטול פוליטיקה, אנשי מקצוע, איש מדהים, כאשר איש מדהים, מצווה להבטיח את חופש התנועה ומפגין, יהה אשר יהה, חוסם כביש, אין אין לקצין ואין לשוטר, אלא לנסות לפנותו ולא לגרום להפרעות התנועה. משהדברים האלה לא מסתייעים, בכל הערכה שיש לי לכל המפגינים, אני אומר בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים, כבר פינינו נכים בבכי, תוך הזדהות קיצונית איתם, מהכבישים. אותו דבר צריך ואותו כלל חל על כל מפגין באשר הוא, ואין בהקשר הזה יכולת אמיתית לחוסר שוויון. כן. שיקול הדעת שישנו לקצין משטרה הוא מוגבל. מהו שיקול הדעת? קצין המשטרה בא ואומר, אני צריך לאזן בין ערכים. ערך אחד זה חופש תנועה, ערך שני זה הזכות להפגין. הכביש זה לא כיכר העיר. הכביש זה לא הבמה שבה מפגינים. אז יבואו אנשים ויגידו, תשמע, אבל כבר חסמו כבישים, וכבר כן. היו דברים מעולם, וזה נכון. כן. אבל מתי קצין משטרה מחליט שהוא מאפשר את חסימת הכביש ומטפל מאוחר יותר בבעיה, רק כאשר ערך אחר, יותר חשוב, נמצא על שולחן הדיונים שלו. ומהו הערך? קדושת חיים. אם אתה צריך עכשיו להתאמת עם מפגינים, כן. ואתה עלול לסכן אותם, כי אז הערך של קדושת חיים גובר, ואתה דוחה את הפעילות הפעם הבאה. אף בכל זאת, הוא נכנס לבית המשפט, ראיתי את האיזוק, הזיקים ברגליים, בידיים. בוא נגיד, אני לא מסכימה עם שום דבר בקשר להפגנה הזו, אבל העניין הזה של לעזוק מפגינים לא הפך לקיצוני מדי? זה נכון, אבל הכתובת היא לא משטרת ישראל. שירות בתי הסוהר נמצא לעניות דעתי בטעות גדולה, ואני אומר את זה כבר תקופה ארוכה, לא בהקשר של אמיר השכל.
אלא בהקשר של כבוד העצורים. שירות בתי הסוהר נמצא בתפיסה של אפס בריחות, ולכן הוא עוזק ידיים ורגליים כל עצור. כן. ולכן הוא קובל עצורים למיטות בבתי חולים. כן. יש בזה דבר מאוד בעייתי, צריך בזה לטפל בזה. זה לא המקרה שעניינו בהפגנה, וזה בכלל לא מכוון לאמיר השכל. אוקיי. הכתובת היא באמת לא... ניצב בדימוס בורובסקי, אני רוצה לשאול אותך על מעצרים מניעתיים. ראינו, שמענו היום על מפגינים שנעצרו לפני מצעד הגאווה בירושלים, גם אנשים שפרסמו איזשהו פוסט בפייסבוק נעצרו. איך זה, הסיפור הזה של מעצר מניעתי, מה דעתך עליו? מעצר מניעתי הוא מעצר אסור בחוק. מעצר מניעתי הוא פגיעה חמורה בזכויות האדם. מעצר מניעתי, אני אסכים מאוד להשתמש בו בשני מקרים. אחד, שהוא היום בחוק שמדובר בפצצה מתקתקת, והשני, שהוא עדיין לא בחוק, ואני מצפה שיחוקקו אותו, וכאשר יש חשש לסיכול חיי האדם, בשלב הזה, העבריין שיש חשש שיסכלו את חייו, מסכן את חיי כל האזרחים, שם צריך לעשות תיקון, וגם אז המעצר צריך להיות בפיקוח של בית משפט, לא מניעתי ולא מנהלי. כן. ניצב בדימוס יעקב בורובסקי, תודה רבה שעלית אלינו לשידור. תודה לכם. טוב, אמירה חד משמעית, מעצר מניעתי, אסור, פשוט אסור. רגע, צריך לשים לב, כי הוא אומר דברים חשובים שלא שמים לב אליהם לפעמים, אבל באמת גם שירות בתי הסוהר וגם משטרת ישראל, מעצרים קשים, המון מעצרי שווא. Mm-hmm. ככל שאת מגיעה לאוכלוסיות חלשות יותר, את רואה את היד קלה ברמות שחבל לדמיין. שני את הקול שלהם, זה נכון. נכון, ואתם רואים, אני באמת רואה את זה ביום-יום, עשרות מעצרי שווא, שלפעמים מגיעים לשופט ולא מקבלים את המענה הנכון, ונשלחים בחזרה, בחזרה אל בית המעצר. יש לזה מחיר, זה אנשים שלא מתקדמים בעבודה, וגם משלמים פחות מס הכנסה. הם מפסידים ימי עבודה. זאת אומרת, אנחנו בחברה... לא, רגע, אני אומר, אנחנו, יש פה מחיר שכל החברה משלמת, כשאנשים מתעסקים בבתי משפט, ומאסרים, שזה סתם, שזה על הפאדי, זה ריק. והדבר הזה, דרך אגב, במאבקים מול מחש, שום יחס, והדבר הכי קשה זה שאין שום ביקורת. עכשיו הוא אומר לך, שירות בתי הסוהר בקל באיזוק, שתבינו מה זה אומר. אז פה יש לך את השכל שבאמת הוא בפרופיל גבוה, אבל תבינו נכון, מה קורה בבתי נכון. המעצר, בבאר שבע, באפולה, בדימונה. מה קורה לשימון ולמוחמד נכון, במקומות אחרים שכולם שוכחים אותך? רגע, תסתכלי מה הולך היום עם הכפרים, עם הכפרים הבלתי מוכרים בנגב, עם העליהום המטורף שהיה שם, עתת כמה מעצרים רצים. איפה אגודה לזכויות האזרח וכל חבורת הזבל הזאת שבאה ואומרת ולא דואגת לאנשים? זה מה שאני שואל. על מחבלים, די כבר עם זה. זו העובדה, זו העובדה. איפה הלכת? בואו, תחזור לעובדה. תחזור לעובדה. נו, עדלה, עדלה, עדלה מייצגים מחבלים. איפה הלכת? לא יודע איפה הלכת האדם. יותם, עדלה מייצגים מחבלים. דואגים למחבלים, לבתי משפט. לא, הם דואגים למערכת המשפט. לא. כן. הם לא דואגים למוחמד. הם נלחמים כרגע על מערכת המשפט. על זה הם נלחמים. חברים, אנחנו יוצאים לסקת פרסומות קצרה. אנחנו חוזרים עם יוזמת ג'נבה והסרטון שהם הפיקו. יותם, תישאר איתנו, אנחנו מיד חוזרים. כן, חזרנו. סרטון חדש של יוזמת ג'נבה. אם יהיה החלת ריבונות, הם קוראים לזה סיפוח, יהיה הפתעה. בואו נראה את הדברים. אהלן, זוכרים אותי? ברור, מה? אנחנו מכירים מה שאני כזה קטן. קיצר, ביקשו ממני להעביר לכם מתנה. נראה טוב, לא? זה פה גדול מאמריקה נתן לחבר שלו בארץ. ההוא שדווקא מבין משהו ממתנות. עכשיו אני יודע מה תגידו! מה, אתה בא להתכנדס עלינו? אתה על שיקוי? התיישבת על פטריה? מה, אתה חושב שצירו אותנו אתמול? אנחנו יודעים מה יקרה שנפתח את המתנה הזאת. די, נו, אתם סתם חושדים. אתם מבינים? זה בדיוק הבעיה של אנשים כמוכם. אתם כל הזמן מחפשים... הפתעה.
טוב, לפי יוזמן ג'נבה, אם יהיה מהלך מדיני, יהיה פיצוץ. מה אני אגיד לכם, פספסו את אוסלו בכמה שנים? בדיוק, לקח לי את המשפט בצורה מדהימה. היה פה איזה הסכם כזה, שספג הזה, היו איזה 2,000-3,000 ומשהו הרוגים, בעקבות היוזמות המדהימות, אוסלו וכל ההתנתקויות למיניהם, כמובן אנחנו מדברים על הגירוש ושאר הדברים, דוב נבון בחור נחמד ומקסים, אבל הוא קצת שוכח שאוסלו התפוצץ בפנים, הסכמי אוסלו עדיין תקפים לצערנו הרב, הם עדיין נמצאים פה היום, אנחנו עדיין סופגים את הרסיסים, או מה שזה לא יהיה, מתוך אותו הסכם הזוי. אז באמת, זה נחמד שיש להם כנראה, כנראה לא יודע למה, מזבזים את הכסף על שטויות, אבל זה ברור, סיפוח צריך סיפוח כאן ועכשיו, והכי רחב שיש, כי, למה? כי ראינו שכל התוכניות, כל התנתקויות, כל הגירושים, עם יהודים, כן חד-צדדי, לא חד-צדדי, כן, כן אוסלו, כן, זה 97% רצו לתת לערפת וצון מרעיו, והם לא רצו. אז מה ניתן להם? יותם. כנראה לא, שלא. אני רואה שאתה אוהב לדבר על אוסלו, אבל על השיחה היא על... הייתם על הסיפוח, אתה יודע. אז בואו נדבר רגע על הסיפוח. קודם כל, רגע. לא, כאילו, מתחילים בדרך השלילה. מה קרה? אוסלו. יותם. מה היה? אידיאולוגית, קודם כל, תראו, כן. סיפוח זה, המשמעות של הדבר הזה בסוף, צריך להסביר את זה גם לציבור, אוקיי? המשמעות של סיפוח זה החלת ריבונות השטחים שהם לא בריבונות ישראלית. היום צה"ל שולט בשטחים, ולא ישראל, אוקיי? מי קובע? ועכשיו, אתה קובע? רגע, לא סיימתי, כשאתה דיברת, לא הפרעתי. רגע, אתה לא נרגע, רגע, תרגע. לא, תן לו לשם, אודי. כרגע השטחים נמצאים בשליטת צה"ל, אומרים ריבונות, זה אומר, מדינת ישראל תהיה ריבונית בשטח, אבל יש לזה השלכות. נתניהו מספר סיפור פשוט. מי ריבון בשטח? מה הוא אומר? צה"ל, מה זאת אומרת? זה שאלה, זה לא כל כך ליותם יעקב המחליט. יהודה ושומרון למי שייכים. תן לי תשובה, יהודה ושומרון למי שייכים. לא, לא למי שייכים היסטורית. יש תביעה משני הצדדים ששני הצדדים אומרים שייכנו היסטורית. אבל השאלה היא מי מנהל אותם. וחוקית. היסטורית וחוקית. למה יהודי שגר באריאל צריך לקבל אישור דרך חתמה ואלף דברים שאתה הולך לרשום את הדירה שלך בטובו? למה? יאללה, תן לו לנו. רגע, הילד נותן טיעון טוב, תן לו לסיים. הילד, דינה, לא תוכלי תימן. כפרה, כפרה, אני באמת מנסה למון, תן לנו. נתניהו מספר סיפור פשוט, אוקיי, שאומר, רק ריבונות זה בקטנה, זה כמו השגרירות, רק ניקח את השלט מפה, נשים פה, רמת הגולן, רמת שגרירות לרושלים. אתה לא נותן לדבר, תשמע, זה בעיה, זה בעיה. נתניהו מוכר לסיפור ריבונות פשוטה, ניקח את השלט הזה, נשים פה, נשים איזה רמת טראמפ, אחר כך יפלו אותיות, לא נורא, אבל זה ממש לא המקרה, אוקיי, זה ממש לא המקרה. אנחנו מדברים על אירוע אחר. עכשיו, הסיפוח הזה התפוצץ לנו בפנים, כמו שאומרים בז'נבה, וזה דבר נכון מאוד. כי מעבר לזה שזה משיג אותנו... הוא התפוצץ בעבר, זה נכון. אורי, תן לו להשלים. טוב, תתן לי משפט. בכיף, לא תקבל כמה שעות. אנחנו אמורים ממש בעוד 3-4-5 ימים להכיל את תוכנית טראמפ. הבעיה שקוראים לתוכנית, אבל אין בתוכן. אף אחד לא ראה את המפות, אף אחד לא יודע מה המשמעות. רגע, נותנים אזרחות למיליוני פלסטינים, לעשרות אלפי פלסטינים, לפלסטיני אחד נותנים אזרחות. טוב, יותם. איזה שטח מספרים. הבנתי את התיאוריה. רגע, במשפט אחרון, משפט אחרון. התוכנית הזאת, או הסיפוח הזה, מרחיק אותנו פתרון שתי המדינות. ואם הוא מרחיק אותנו פתרון שתי המדינות, הוא מקרב אותנו או למדינה דו-לאומית או לאפרטהייד. יפה, הבנתי את התיאוריה. הבנתי תיאוריה. עכשיו יושבים, אזרחי מדינת ישראל יושבים וצופים, והם שואלים את עצמם דבר כזה. לפני אוסלו אמרתם, יהיה פה הכל נפלא, נכון? אנחנו הולכים לתהליך. הוא מוסבד המסק. יהיה לנו שלום עם השכנים שלנו וזה. קיבלנו אוטובוסים מתפוצצים, קיבלנו מחבלים מתפוצצים במסעדות, וקיבלנו את השקר הציני, המתואב, הנבזי, שקוראים לו קורבנות השלום. לנרצחים, דם יהודים נשפח, ובא השמאל, והתקשורת הישראלית, הבזויה, רגע, וקרא לזה קורבנות השלום. לפני ההתנתקות, עולים חברי כנסת משמאל, אחד אחרי השני, ואומרים, חבר'ה, הגענו, מזרח תיכון חדש, נפנה את גוש קטיף, לא היו טילים על מדינת ישראל. הזהירו, כולם הזהירו. התקשורת הלכה עם המהלך, אני לא מדברת על רמיסת זכויות אדם, על מעצר של אנשים, על גירוש אנשים מבתיהם, על הקאה של מפגינים, אפרופו תתי-אלופים, אנשים, חברי כנסת שהיו... מה המשמעות של סיפוח יערה? אני רוצה לשאול אותך שאלה. יפה, רגע, כי אדם אינטליגנט, עיתונאית, מה מספקים? כי אני לא מבין. שנייה. כי השיחה היא לא על אוסלו ולא על ההתנתקות. צודק, זה לא סיפוח. מה זה הסיפוח? מישהו מוכן להגיד לי מה זה הסיפוח? אני יכולה להגיד לך מה זה החלת ריבונות. אוקיי, מה זה ריבונות? רגע, חברים, סליחה, אני מנהלת פה דיון. סליחה. כל העזרות של השמאל, פ
פשוט שגיאה אחת גדולה, זללנו בדם של יהודים. זה לא עכשיו על הנייר שגיאה, דם של יהודים. עכשיו אתם באים ואומרים לו שהתפוצצו פה אנשים? שהתפוצצו פה בתי קפה? עכשיו אני אגיד לך מה זה החלת ריבונות. ואתה מדבר איתי, ואתה מדבר איתי על, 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 על מי ש, של מי שייך יהודה ושומרון. לא, אני לא דיברתי על, שנייה, אני לא דיברתי על זכות, אני לא דיברתי על צדק, לא דיברתי על היסטוריה. אין צדק, לא מדברים על צדק, סיימנו לדבר על צדק. רגע, אבל התוכנית היא תוכנית מדינית, זאת אומרת, רגע, הגבול שישראל עובר כאן, עכשיו הוא יעבור כאן. נכון. זה תוכנית מדינית, התנתקות זה תוכנית מדינית. נכון. הנסיגה מלבנון, תוכנית מדינית. את יכולה לאהוב או לא, אבל זה תוכנית, יש בתוכן, יש גבול והוא זז. האם הגבול יזוז? יפה, החלת ריבונות. קודם כל, יהודה ושומרון, אני יוצאת מנקודת הנחה שזה שלנו. גם היסטורית וגם חוקית. יש לך את, את ועידת סן רמו, יש לך את מגילת האום, הכל מגבה אותנו חוקית. מי שלא היה חוקי, אגב, זה מי שנכנס לנו בצורה לא חוקית, מדינות ערב שפלשו לישראל בצורה חוקית, פתחו פה מלחמה, זה היה לא חוקי, על פי כל החוק הבינלאומי. יפה. החלת ריבונות על יהודה ושומרון, על אזורים נרחבים, לפי המתווה של ראש הממשלה וארצות הברית, זו תוכנית החלת ריבונות. למה אתם מתנגדים? מה שקוראים לסיפוח, אגב, זה לא סיפוח. יקבלו תעודת זהות כחולה. אני שואל, אני באמת לא יודע, אני לא מתגרה. האם פלסטינים יקבלו תעודת זהות כחולה? יש בתוכנית, יש בתוכנית, לדעתי, תהיה פה גם לתת להם אופציה. האם יהיה להם, כמו, כן, כמו מזרח ירושלים וכולי, אבל כן, יהיה, אם יהיה צורך, גם מזרוח של פלסטינים, ואני לא יודעת, זה לא בטוח. יכול להיות שמה של פלסטינים יישאר פלסטינים. את תומכת בתוכנית, שאת לא בטוחה איך היא נראית, והכל רק לדעתי ואולי. אני תומכת בהחלת ריבונות על יישובים יהודיים. אתה לוקח אותי לעניין של מזרוח פלסטינים. ביישוב היהודי בחברון גרים 800 אנשים, נכון? אבל יש שם גם עוד 200 אלף פלסטינים. אז ה-800 יהודים, הם עכשיו לא יגורו בשטח שליטת צה"ל, אלא בשטח שליטת ישראל, ו-200 אלף פלסטינים, מה קורה איתם? אנחנו לא יודעים. לא מספקים אותם. את הנתון הזה. אתה שואל אותי? אתה שואל אותי? אתה שואל אותי? אני בעד להחיל ריבונות על יישובים של יהודים, וכמובן, וזה נשאר. עכשיו, אני לא מדבר, אני לא יודעת על לזרוח של אנשים מהרשות הפלסטינית. בטל, תהיה שטח ישראלי? בטל, תהיה שטח ישראלי? יפה. ומה קורה עם ג'ילזון? מחנה פליטים, אני במקרה עושה שם גם מילואים מדי פעם, חוטף שם אבנים ממש מעבר לוואדי. מה קורה עם ג'ילזון? לא הבנתי, אתה רוצה, אתה רוצה... אני שואל. לא הבנתי, לא הבנתי. אתה רוצה לתת להם תעודת זהות? לא הבנתי. אני חושב שהסיפור הוא אסוני. אם יהיה החלת ריבונות על אזורים של הרשות הפלסטינית, מי שאנחנו זה, אנחנו לא מפקירים אנשים וזורקים אותם, אז כן יהיה תעודת זהות כחולה. אני חושבת שזה לא יגיע למצב הזה. את מבינה מה את אומרת? אני אומרת שזה לא יגיע למצב הזה, חברים. אני אומרת שזה לא יגיע למצב הזה. יש יישובים יהודיים, עליהם תהיה חלת ריבונות. אנחנו לא נגיע למקום הזה של להזריח מהאנשים מהרשות הפלסטינית. אני רוצה לשאול אותך שאלה. שנייה, תן לי להגיד. רק שאלה אחת. אם אתה פלסטיני שחי בשטחים... אני חיכיתי יפה, הקשבתי לך, תקשיב לי. א', אני רואה את הסרטון הזה, אני מבסוט. את יודעת למה? כי חיה פצועה שנאבקת על חיה שלא משרתת את אף אחד חוץ מ יושבי הבתי קפה שקוראים את עיתון הארץ, על הכיפק, חיה פצועה נאבקת על חיה, זה מה שקוראים עם סרטון ג'נבה. כן, כן. הכל בסדר, שנייה, לא. תכף נדבר על יושבי בתי קפה. תכף נדבר על יושבי בתי קפה שמחזיקים את המדינה הזו כלכלית, שמקום ראשון במשרתי המילואים. לא הפרעתי לך, הקשבתי לך יפה, תקשיב לי. מעולה, אני חושב, איפה אתה גר? תל אביב. על הכיפק. יותם שגר בתל אביב, דינו כמו אותו שחר או יעקב או לא משנה מה שגר בבת אל. המציאות היום שאתה יכול, אתה קנית, תקנה דירה, אתה תלך תרשום אותה בטאבו בצורה מצוינת. אותו בן אדם שגר בבת אל, באריאל או במקום אחר ביהודה ושומרון, עובר ויה דלרוזה בשביל ללכת ולרשום את הדירה שלו בטאבו, שגם הטאבו הזה, רגע, רק למה, שנייה. למה זה קורה? רק שנייה, כי אין סיפוח. ואני חושב, אין ריבונות, סליחה. לא תנסה, הסיפוח זה כאילו לא שייך לי. ריבונות, היא צריכה, לא הייתה צריכה להיות היום, לא צריכה להיות מחר, כן. היא הייתה צריכה להיות אתמול לפני 50 שנה. למה היא תקבע? השטח הזה, שנייה. למה היא תקבע? שנייה, השטח הזה הוא שלי. אלף סיבות גיאופוליטיות, זה לא משנה. השטח הזה הוא שלי, הוא שלי, כי אני ריבון בארץ הזה, ואני לא צריך לבקש מאף אחד רשות. כרגע אתה שואל למה, למה הגענו לסיטואציה הזו? כי הקדוש ברוך הוא רצה... יש 2.5 מיליון פלסטינים שחיים בחברון ובחלחול ובשכם ובג'נין ובירושלים. הם לא מעניינים אותי, ויש 400... שלא יעניינו אותך, אז זה יתפוצץ לך בפנים, יקירי. יותם, יש 400... את הפצצות קיבלנו בתהליך אחר. אבל את חושבת שזהו, זה נגמר? יש 400,000 יהודים. רגע, רגע, לא, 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 לא. אני חושבת שאם אנחנו מבטר על חלקי הארץ הזאת, כמו שיאיר לפיד רצה לפנות 80,000 יהודים, אנחנו נקבל פיצוצים על הראש שלנו, כפר סבא תיאר 5 דקות מדינה פלסטינית. זה מה שאני חושבת. אז יאללה, מה שאת אומרת... שאתה צריך לדאוג לזכויות האדם שלך. דינה רוצה לדבר, דינה לא דיבר. אני אגיד את זה בשקט, טוב? כדאי, כדאי. מורידים טונים, כן. קצת...
אף אחד לא ראה מפות, בזה יותם צודק. אנחנו לא יודעים מה הולך להיות שם. אני אגיד לכם מה מדאיג אותי. מדאיגים אותי שני נושאים. כן. אחד, זה ש4% מאזרחי ישראל מתעניינים בדיון הזה. נשים לא מתעניינים, זה לא מעניין אותם, הם לא שם. והדבר, ויוזמת ג'נבה, בטח שהמחזור האינסופי של ה-90s הזה, כבר אי אפשר לשמוע את זה. ומאידך מאוד מדאיג אותי, הסיפור של סיפוח תושבים פלסטינאים לתוך לא מדינת שם, ישראל. דינה, זה לא שם. זה מפחיד. זה לא שם. על, אני לא יודעת. זה לא שם. אני לא יודעת, וגם את לא יודעת, אחותי, כי את לא רואה מפה. מה שאני אומרת, אבל, ואם יהיה סיפוח, כן. ולו גם של 10,000, כי שמעתי שאמרו, 10,000, 20-30, של אזרחים שיהיו פה לא שווה זכויות, לא יהיו להם, לא תהיה להם תעודת זהות, כולם... סגנון מזרח ירושלים. אתה יכול להגיד מילה כזה. מילה לעניין הזה? אני רוצה להגיד רגע מילה לעניין הזה. רגע. אין דבר כזה, אין דבר כזה. אנחנו יהודים. אין דבר כזה. לקחת פלסטינים ולהגיד להם, אתם חלק מדינת ישראל, אבל אתם לא תקבלו. לא, זה לא יקרה. אתה אומר, אין אפרטייד. אין אפרטייד. א', אין אפרטייד. אם אין אפרטייד, זה כבר מגיע. אז רגע, אני רוצה להגיד את המחקרים של אנשים ברשות הפלסטינית שרוצים להיות חלק ממדינת ישראל. טוב, תקשיב יוזמת ג'נבה זה מסמך מאוד מאוד ארוך של עשרות עמודים. וחשבים ממנו אותו. זה לא קשור, רק קשר. בוודאי שקר. זה לא קשור למציאות הזאת, שאלה הזויה. בוודאי. אני לא מבין אותך. מסמך שיש לו תוכן. שאין מה להגיד, אז אומרים הזויה או הסתה. זה לא נכון. עכשיו תקשיב, תפתח את האוזניים שלך. יוזמת ג'נבה זה מסמך. מישהו ישב וכתב ופרסם וקידם והראה לציבור וחתומים עליו. אלופים ושרים לשעבר, וראשי ממשלה לשעבר, ותוכנית רגע, רגע, עכשיו אני אדבר, תקשיבו טוב. ולעומת זאת, הסיפוח של נתניהו, חוץ ממסיבת עיתונאים מקושקשת לפני הבחירות, לא ראינו תוכנית, לא ראינו מפה. כלום, כלום. ודקה דינה אמרה, דינה אמרה, בקורונה, שיעשה מסיבת עיתונאים, שיראה לציבור. נכון, צודק. אלה חברות פנסיונרים שמשעמם להם קצינים בצה"ל. אז אתה אומר שהדבר הכי היסטורי שקרה, וזה ראש ממשלה נבחר. הדבר הכי היסטורי שקרה, בוא נדבר עליו. זה קשה לכם, זה ראש ממשלה נבחר. אתה אומר שהריבונות היא חשובה והיסטורית והכרחית, אבל נעשה את זה בסוף ככה. ודאי שלא, צריך לדבר. אנחנו מדברים על זה כבר כמה דקות פה, וריבונות צריכה להיות פה. איך? מה המתווה? המתווה מאוד פשוט. בוא נסתכל. שתי גדות לירדן, זו שלנו. מה יקרה אם תן לו פלסטינים? בוא נסתכל לירדן. אבל רגע, אז אתה אומר שתי גדות לירדן, את אומרת אין אפרטייד, מה שאני שומע מדינה דולומית. זה מה שאני שומע. מדינת הלאום של העם היהודי, נעים מאוד, מדינת ישראל. ראש הממשלה נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, הציג את הנושא של תוכנית טראמפ ביציאה לבחירות. אנשים הלכו והצביעו. והצביעו בקלפי, אל תעשה לי לא, אני חושב שזה לא מה שקרה. והסיבה הפשוטה שאף ישראלי לא מכיר את פרטי התוכנית. יותם יעקב, קיבלת זמן דיבור בערוץ 20? אפשר להגיד? על הריבונות, בבקשה שזה זמן ויכוח. תודה רבה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. ועכשיו לפרשת הסוהרות שנחשפה כאן בערוץ 20 לפני שנתיים. מחר תתקיים הפגנה מול נציגות שירות בתי הסוהר ברמלה. במחאה על טיוח החקירה מצטרף אלינו לירן לוי, כתב משטרה וואלה ניוז, שגם חשף את הפרשה. שלום, ערב טוב. מה נשמע? ספר לנו על אירוע ההפגנה מחר וגם על גיוס ההמונים לסוהרת יעל. אנחנו פתחנו למעשה לפני כבר כשבועיים מימון המונים לאותה הסוהרת ליעל, שצריכה סיוע משפטי נפשי לכל ה... סיפור הבלתי יאמן הזה שנמשך שנתיים שלמות. דינה לא מצליחה להאמין כל פעם שמדברים כאן. אני משתגעת מזה, כן. פשוט אני פשוט משתגעת. ממה? ממה מהמרכיבים של הפרשה? כל הפרשה, אבל אתה יודע, אם אפשר בבקשה לבקש מלירן, כי כל פעם שאני מספרת את זה לאנשים סביבי, א', הם לא שמעו על זה, וב', הם לא מאמינים לי שאני מספרת להם. כל היום בטוויטר. בבקשה, בסדר, אבל אנשים רגילים, נורמליים. פליז. תספר. אפשר רגע, את שאלת אותי שאלה חשובה, אבל מרשה לי רגע לחרוג מהטקסט? כן, תחרוג. אני רוצה לשאול אותך, למה לדעתך סיפור כזה גדול, מטורף, לא... זה מדהים אותי. לבושתנו. לא מכירים. אני גם אגיד לך, מה שמדהים אותי עוד יותר, זה כשאני אומרת את זה, נגיד, לברנג'אים, אז אומרים לו, לא, לירן לוי, הוא מחמם מטריות... קרות. שזה, אני שומעת עכשיו בזמן האחרון, חבל הזמן, אני שומעת את זה על איראן. הנה, אני בסוף שבוע ישבתי עם בן אדם מאוד קרוב שזה אליי. שזה משוגע בעיניי. אני בסוף שבוע ישבתי עם בן אדם מאוד קרוב אליי, ואני עוקבת אחרי הפרשה הזאת שנתיים ביחד עם איראן. כל דבר אני מכירה, כל פרט אני מכירה. עושים בן אדם מאוד קרוב, אומר לי, לא יודעים מה זה. הנה, בבקשה. אומרים אבל אני אומרת לך, לא יודעים מה זה. אומרים לי. כי זה לא מהדהד, כי אתה צועק את זה, וזה לא מהדהד. אולי הברנג'ה מסתירה את זה. טוב, לא הוציא ערוץ. אומרים לי ככה. אומרים לי ככה כמה דברים. קודם כל אומרים לי, קולגות, חברים, קולגות, חפרת.
טוב, די. יאללה. טוב, הבנו סיפור עשור. טוב, יאללה, תתקדם. טוב, מה, אתה עיתונאי של סיפור אחד? הגזמת. הנה, זה היה לך עשור. פגע בך. וכל אותם אנשים שאומרים לי את הדברים האלה, קולגות, עיתונאים כאלה ואחרים, אני לא עושה הרבה חשבון, גם פעילים פוליטיים, גם חברי כנסת, אני לא עושה חשבון לאף אחד. אני אגיד לכם משהו שאמרתי ביום שישי האחרון, בשיחת טלפון לדובר שירות בתי הסוהר, אני אמשיך להתעסק עם הפרשה הזאת, אני אמשיך להדעד את הפרשה הזאת. אם היה פוליצר בישראל, ואני הייתי אחראית אליו, אתה היית מקבל אותו. אשכרה. ותדע את זה. לא, כי יש לך אומץ, תבין, כי אתה באיזשהו מקום זה עבודה נגד הזרם ברמות הזויות. כי אתה בא ואתה אומר משהו שאתה יודע שהוא מטורף, הוא משוגע. ואנשים אומרים לך, סתום, תפה. דינה, יודעת איזה תיבת פנדורה יש בשירות בתי הסוהר? אני יודעת. יש עיתונאי אחד שמתעסק בשירות בתי הסוהר. מחר ההפגנה. כן, בוא נדבר על ההפגנה. אז אנחנו בעצם פתחנו את אותו מימון המונים, גייסנו כבר כמעט 70% מהסכום. כל מי שיכול כרגע ממש להיכנס, לכתוב בגוגל סוהרות לא חפצים, להיכנס, יעלה מיד הפרויקט הזה, להיכנס, לתרום, לשתף את הדבר הזה. תן 5 דקות שהציבור יגיד. אני אסביר, כן, אני רק אשלים. מחר בשעה 10:00 אנחנו נהיה מול נציבות שירות בתי הסוהר, ונפגין שם. מיקום ושעה. בשעה 10:00 ברמלה, מול נציבות שירות בתי הסוהר, נעמוד שם, נקריא את המכתב שכתבה יעל, המכתב התוך שכתבה יעל הסוהרת, ונדרוש משירות בתי הסוהר להתייחס. יעל הייתה חיילת באותו זמן? יעל הייתה לא. יש מי שאחרת שהייתה חיילת, נכון. נכון. יעל הייתה באגף הפלילי. יעלת הבאה, סוערת, התחילה אגב כחיילת שמה, ואז היא חייבת בקבע. הייתה בכלל סוערת באגף הפלילי. יום אחד היא נכנסה לפעילות באגף הביטחוני, ביקשו ממנה, במקרה, כן, ללוות את מוחמד עטאלה, שהוא דובר האסירים, דובר המחבלים, ללוות אותו למקום לאגף אחר, היא ליוותה אותו, ותוך כדי שהיא הולך לדבר עם שאר החברים שלו, תוך כדי הליווי הזה, הוא פשוט מתחיל לגעת לה בישבן. היא לא האמינה שהדבר הזה קורה, לקחה אותו מיד סגרת התא, והוא גם תוך כדי הבא ואומר לה, בואי תעבדי אצלי באגף, אני רוצה שאת תהיה אצלי באגף, אני אהפוך אותך לקצינה, את תתקדמי בזכותי. אז זה היה. זה מטורף. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? ויום אחרי זה מגיע למפקד המשמרת, ואומר לה, היום את לא הולכת להיות באגף הפלילי, אלא קצין המודיעין דרש אותך באגף 5, אותו אגף של האסיר הביטחוני. עכשיו, מלא, את שאלת אותי איך אנשים לא, איך זה לא מעדד ואיך לא מבינים, מלא, לא איום, הרי בהתחלה הכחישו הכחשה מטורפת, אבל היום כבר מודיעים, קו ההגנה של אותו קצין מודיעין, זה שהוא עשה בדיקת התכנות עם אותה סוערת, כדי להכניס אותה לאגף. במילים אחרות, הוא זרק אותה לבריכה עם הקרישים, כדי לראות מה יקרה. פשוט סיפור שהוא הזיה, וזה שאתה לצורך העניין, לירן, חושף את הפרשה עדיין, זה רק קצה הקרחון, כי אנחנו יודעים מה קורה בשירות בתי הסוהר. אתה בקשר יותר צמוד ממני עם דובר שירות בתי הסוהר. אני, מהמידע ומהחברים שיש לי, אנחנו יודעים מה קורה. רוצים שקט, זה מה שרוצים. רוצים שקט בתוך שב"ס, אנחנו מכירים את זה, אנחנו רואים את זה עם האסירים הביטחוניים. לאן הגענו? אבל אני לא מקבל את הטיעון הזה לבדו. שנייה. היוצאות התהפכו שסוער דובר של תא כזה או אחר, של חמאס או רוטבר, הוא זה שינהל את הקרע ריבור של עולם. אני רוצה להגיד לכם משהו חדש, לא אמרתי אותו. אתמול, במהלך הסוף שבוע, קצת שיעמם לי וראיתי סדרה נפלאה שעשו ב-YES דוקו, מגידו. או, מצוין. מה אני רואה שם בסדרה? לא תאמינו. המחבלים שולטים אותו. לא רגע. אותו קצין מודיעין שאנחנו מדברים עליו, רני בשה. מה הוא עושה? אותו קצין מודיעין רני בשה. פיקרו אותו? יושב שם, במגידו, בסדרה, אז הוא היה סגן קמן, ויושב ומדבר שם עם האסירים הביטחוניים על עוד רגע מתי הם משתחררים ומה יהיה, כאילו זה החברים הכי טובים שלו. קטע בלתי נתפס, פשוט קטע בלתי נתפס. אתה רואה את ה... אני רוצה להגיד את האמפתיה, את ה... אותו קצין מודיעין. זאת קצין מודיעין שאחר כך עבר לגלבוע וסרסר בסוהר. אותו קצין מודיעין עדיין בשב"ס? כן, אותו קצין מודיעין. מתי מפטרים אותו? על זה צריך להיות זעקה? אין. על מה לפטר אותו? אין, על זה. על מה לפטר? הם לא רוצים לפטר. זה הדיוק, זה הדיוק. אני חשפתי... צריך, אנחנו נפנה, אז נפנה לאמיר. עזוב מה לירן לוי אומר, ונגלגל. עזוב מה לירן לוי אומר, שנייה. זה לא, זה... עזוב מה לירן, לירן לוי יכול, עיתונאי יכול להגיד... זה ריבונות, אגב. לירן לוי יכול להגיד... תן לו להשלים. מה שהוא רוצה. אני חשפתי פרוטוקול, שיחת שימוע, שנעשתה באוגוסט 2018, חודשיים אחרי שנחשפה הפרשה, לאותו קצין מודיעין בשירות בתי הסוהר. שתי תקלות חמורות יש שם. אחת, משטרת ישראל, המחלקה לחקירות סוהרים בלהב 433, העבירה לשירות בתי הסוהר, תוך כדי חקירה מתנהלת,
חקירה לא הסתיימה, חקירה מתנהלת. העבירו להם ציטוטים ותמלילים מתוך החקירה של קצין המודיעין. אז זה היה. ציטוטים ותמלילים. בנוסף, הם רצו לפטר אותו, הם כתבו שם בשירות בתי הסוהר, על סמך החקירות שלך במשטרה, כשהחקירה עוד מתנהלת, אני מזכיר לכם, כן? אתה סכנה לשלום וביטחון הארגון ועובדיו. המעשים שעשית פגעו פגיעה קשה בסגל, בתדמיתו של... באמת דברים חמורים מאוד שנאמרו עליו. ואותו עורך דין של קצין המודיעין, אז בא ואמר להם, הרבה שכל אגב, אתם לא יכולים לפטר אותו, כי כרגע יש תהליך פלילי שמתנהל, יש חקירה עוד לא הסתיימה, בואו תחכו, אז הם השעו את הפיתורים. השעו את הפיתורים. שנתיים. אבל, עכשיו שנתיים. אני רוצה להגיד לך משהו. אם זה היה ביבי, זה היה קורה מחר. אבל החזירו אותו לעבוד שם. החזירו אותו... בתור כמן? לא, כן, לא בתור כמן. קצין ביחידת נחשון, אבל זה לא משנה. שתי תקלות. אחת, מה פתאום משטרת ישראל? המחלקה לחקירות סוהרים בלהב 433, מעבירים לשירות בתי הסוהר חומרי חקירה. שזה כאילו, תספרו לי מה אתם עושים. שיבוש חקירה. שיבוש חקירה, דבר ראשון. שיבוש חקירה מתחת למשטרה, זה לא היה נאמר. כיצד, אחרי שאתם אתם הגדרתם אותו סכנה לארגון, אתם הגדרתם אותו, אתם מחזירים אותו לעבוד בתור קצין בשירות בתי הסוהר, ללבוש מדים כשאני מזכיר לכם שהסוהרות, שלוש הסוהרות, פשוט בחוץ לארגון. אז זה בושה, זה ביזיון. השר, כבוד השר, לביטחון הפנים החדש, אמיר אוחנה, עוד לא שמענו אותו. אנחנו כבר שבועיים ומשהו, עוד לא שמענו. מחכים, נשמע, כלום. מחכים, כלום. אנחנו מחכים יותר מדי. אחרי שהשר גלעד ארדן שתק. גם הוא וגם יבר כאן. אז אני... ברור שארדן שתק, זה לא מפתיע, כן? אדון טיוח זה ארדן, לאורך כל השנים. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך על השר גלעד ארדן, אתה מדבר איתי על משילות. השר גלעד ארדן פשוט... לא יודעת אם, לא רוצה להגיד, התעלם לחלוטין מהפרשה הזאת, אבל כמה ש... לא רק זו. כמה ש... כמה ש... שנייה. כמה שרצו, כמה שפנו אליו, הוא לא רצה להתייחס, הוא לא רצה לעשות שום דבר, הוא לא רצה להתערב. זה גלעד ארדן. הקים ועדות בדיקה של כל מיני... שיא הפחדנות. אנחנו מסכים? שיא הפחדנות של השר הזה מהליכוד, ואני אומרת את זה בכאב, כי אני יודעת באיזה מקום הוא היה מדורג בליכוד באותם שנים. וכמה כוח היה לו בידיים. שר הנוכחי... הוא הלך טיפה כמה הם בוחשים שם אנשי שבס בתוך מרכז הליכוד? ברור. הוא הרי מפחד. אין ספק שהיו פה עניינים פוליטיים. סוהרות צעירות שסורסרו והפכו לחפץ על ידי מחבלים. זה משוגע, לא יכול לשמוע את זה. לא מעניינים אף אחד. אבל הם לא מעניינים אף אחד. שהוא אחד השרים הטובים ביותר במדינת ישראל, אבל לצערי, ואני נותנת לו ימי חסד, כי הוא רק נכנס לתפקיד, לצערי, עד רגע זה לא התבטא בנושא של הפרשה הזאת. נדאג שהוא גם ישמע את זה. וצריכים... בוא, אני מעריכה את כל הנדאג הזה. ואני אומר, ואותו... בוא, אני מעריכה את כל הנדאג הזה. כמה זמן את רצה על זה, יערה? אדירה לשר... שנייה, יש לי ערכה אדירה לשר אוחנה. הוא עשה דברים מדהימים במשרד המשפטים, ספציפית בפרשה הזו, עם כל החשיפות האחרונות של איראן, גם החשיפה לגבי טיוח פרשה אחרת. זה פרשה אחרת, אנשים מבלבלים. יש עוד פרשה של איראן לוי חשף לפני שבועיים. גם בנושא הזה, השר אוחנה לא התבטא. אני נותנת לו ימי חסד שילמד את הנושא ויגיב, אבל עדיין אני מצפה ממנו. אבל אתם שמים לב שפעם אחרי פעם, זה אותו סיפור אצלכם. זה אותו סיפור. מי זה אצלכם? אצלכם בימין. טוב. כי אתם יושבים, אתם על הברס. אם אתה שאתה יודעת למי הצבעתי, אבל בסדר. אתם על הברס. אני איש מפלגת העבודה. לא, ברור, ברור. אתה איש מרץ, לא? כן, הוא איש מרץ. הרשימה המשותפת, רצו לתת לי את השיעור. איפה המשילות? את דיברת על ימין, שמאל, אני חייב רגע להגיד לך, אתה המון שאלנו, ובצדק, איפה ארגוני אנשים. נכון. נכון, אני רוצה לשאול, איפה איילת שקד? איפה? איפה גילה גמליאל? תודה. איפה השרות הימין בממשלת ישראל, נכון. שיושבות עד עכשיו וסותמות את הפה? יאיר נתניהו, יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, מצייץ באמת, משתף את הציוצים שלי בנושא, ומרצמת. כי זה לא קשור לימין. אבל איפה אבא שלו? איפה ראש הממשלה שלא התייחס לפרשה הזאת? השאלה פה היא בכלל לא של ימין עושה. איילת שקד לא התייחסה לנושא? איילת שקד לא התייחסה. ממש לא, זה לא מעניין אותה. ואני פניתי... שרת המשפטים. פניתי לפנחס וולף, שהיה אז הדובר שלה, של איילת שקד, לא פעם ולא פעמיים, בואו תתייחסו. לא קרה. עכשיו, עוד משהו אחד. אני לפני שבועיים, שלושה, פנו אליי מויצו, הארגון הזה, נעמת, ויצו, וביקשו ממני, שלחו לי הודעה גנרית, עוד אחת מההודעות הגנריות, שזה פשוט מדהים. אני בתור כתב פלילים, יש רצח, יש דיווח ראשוני, גופה נמצאה, אני עוד לא מספיק לצאת לזירה. של אישה, הם כבר יודעים מה... אני עוד לא מספיק לצאת לזירה, כבר ההודעה הגנרית מגיעה. ואז כתבתי להם, עד שאתם לא מתייחסים לפרשת הסוהרות, אל תשלחו לי הודעות גנריות. שני הדוברים, באמת דוברים מקסימים, מיד ענו לי, מה פתאום, אנחנו בהחלט נתייחס. נעמת וויצו. אנחנו נחבר אותך, נעמת וויצו, נחבר אותך למנכליות, והם ידברו איתך, ותסביר להן. אני רוצה מאבק של נעמת וויצו. אני עד עכשיו מחכה שיחזרו אליי או מנעמת או מויצו. זה שני גופים, אגב, לא וולונטריים. כן, ברור. נכון, שני גופים שמקבלים כסף. חברים, ארגוני אנשים. שמים פס ושמים קצוץ על הסוהרות.
ושאלת אותי למה לא מדברים על זה? כי ארגונים כאלה שמעדעדים הפרדה מגדרית בכיכר רבין. כן, בהיסטריה. או מעדעדים אישה מסכנה, נערה מסכנה בריטית. מכנסונים וכל מיני דברים כאלה. מאי נפה. מפריסין, מאי נפה. ונוסעים לשם, ועושים שם... וחברות כנסת שמגישות תלונות נגד שחקני כדורגל מקבוצה של הימין, אבל שוכחות להגיש את אותה תלונה נגד שחקנים זה. עוד מילה, אמרת משטרת ישראל... פרשת הכדורגלנים, כמה זמן לקח למשטרת ישראל לפתוח חקירה? יומיים? שעתיים. שעתיים. פרשת הסוהרות, 3 שבועות לקח למשטרת ישראל עד שהיא פתחה חקירה. כשהגיעו חוקרי המחלקה לחקירות סוהרים, מה שנקרא, לחקור את הפרשה, כבר כל הזירה הייתה מזוהמת. כל העדויות תואמו, הכל כבר שובש. אז היה. אחרי החקירה הזאת לא הייתה רצינית. מחר ב10:00 הפגנה מול נציבות שירות בתי הסוהר. הם גיוס המונים, מי שרוצה להיכנס. סוהרות לא חפצים בגוגל. סוהרות לא חפצים בגוגל. בבקשה תתחמו. נכון, רואים את זה. הנה הדיון בערוץ 20 לפני שנתיים שנחשף. לירן לוי כתב משטרה, וואלה ניוז לא עוזב את הנושא, נמשיך לעקוב כמובן. אודי תן, אנחנו נפרדים, נגמרה השעה, תודה שהיית איתנו, אנחנו חוזרים מיד לשעה השנייה, פרסומות וחוזרים. חזרנו, היום מתקיים דיון בוועדת חוקה, חוק ומשפט, בואו נראה חלק מהדברים. ברדיוס הקטן שלי, בצומת שילה, צומת עין חמד, צומת חטיבה 7 ובמדיאטק בחולון. אני אומר את הדברים כדי להכין אותך, אדוני. הלחץ על הוועדה הולך להתגבר, כי המחאה הזאת מלחיצה את נתניהו, שמרגיש שהקרקע נשמטת מתחת רגליו. נתניהו רוצה לסיים מהר ובכל מחיר את חוק איכון השב"כ, חוק סמכויות הפייק קורונה, וחוקים נוספים שהוא מפזר בין ועדות הכנסת השודות, כדי להטיש אותנו. להעיף את כחול לבן מהממשלה ולברוח לבחירות. אסור לתת לטירוף הזה להימשך, וחשוב תמיד לזכור שנתניהו ינצח כשאנחנו נרים ידיים, ואין מצב בעולם שאנחנו נרים ידיים. אתה לא רוצה בחירות, אלי? תודה רבה, אדוני. אלי, שינית את דעתך, לא רוצה בחירות? אדוני, אני רק רוצה שתדע שמבחינתי, עם המצב הנוכחי או בחירות, אני הולך לבחירות ברגל, גם אם זה בסעודיה. הנה, אתה רואה? צדקתי. אבל רציתי להודות לך על הדברים בהתחלה שאמרת. אמרת, דיברתי בעריכות, לא, לא. החלום שלי זה להגיע כשאתה מעביר שיעור תורה. תזמין אותי. נגמור את הקורונה ואת הכל, נעבור לשיעורי התורה בעזרת השם. פיקוח נפש דוחה הכל. חבר הכנסת מלכיאלי, מיכאל מלכיאלי. שתי דקות, בבקשה. שהממשלה או משרדי הממשלה מקבלים עם הרבה פחות משמעות לאלפי או לעשרות אלפי אזרחים צריכים לעבור דרך הכנסת. יש כאן פיקוח פרלמנטרי, הוועדות הכנסת מתכנסות, מחליטות כן או לא. נושא סגר שמגיע בהחלטה של פקידים כאלה או אחרים בלי שום הבנה לצרכים ומה יקרה אחרי זה עם אותם חושבים, לתת להם מענה. ראשי הערים החרדיות נמצאים כאן, שלא נמצאים כאן, גם מדלפטור, מבני ברק, מאלעד, הפכו את עצמם בתקופת הקורונה, לכל מיני צריכים לפתור בעיות שהמדינה הייתה צריכה לפתור, והם מנחו את זה על עצמם. וברגע אחד הפכו ערים חרדיות, ובעצם הסמל של הקורונה נפח להם את החרדים. ראינו את זה בערוץ 13, ראינו את זה עכשיו, מי שיכנס לאתר של משרד החינוך, יראה איך נראית מסכה, איך נראית קורונה, ילד חרדי עם כיפה. עכשיו, בתי משרד מי שרוצה, ייכנס עכשיו ויראה, ואיך נראה אדם שהוא שומר על מרחק, אדם בלי כיפה. זה אתר ממשלתי של משרד החינוך. עכשיו, אני רוצה לספר לך, אדוני היושב ראש, אני בשבת האחרונה שבתתי בעיר רמת גן. בשבת הצהריים החלטתי שאני הולך לטייל בעיר לראות את הגנים הלאומיים, מקום יפה. יש לתושבי רמת גן, ודאי לא עומד בראשה, הרבה מה ללמוד, מבני ברק, מאלעד, מטלסטון. יש שם מאות אנשים שאני ראיתי. אין אזכור של מסכה, אין אזכור של מרחקים של 2 מטר, והוא רואה פלא, לא ראיתי משטרה שם, לא ראיתי אף פקחים שרודפים אחרי אנשים מה שקורה בערים חרדיות, לא ראיתי את הפקחים הסמויים שמגיעים לבעלי השמחה ואולמות חרדים ופתאום קופצים, תופסים את החתן באמצע. איפה המשטרה בערים ברמת גן שאני... טוב, איכוני שבק. כל הדיון על איכוני שבק, אלי אבידר יוצא נגד זה, הם ישר הולכים על זה לבחירות ואינטרסים של נתניהו. מה הסיפור? למה ההתנגדות הזאת
כל פעם, עכשיו איכוני שבק. מה ההתנגדות? באמת, תעזרו לי להבין אם זה מונע, אם זה עוזר לחיי אדם במדינת ישראל. תעזרו לי להבין. לדעתי, שלום מהרה, זה ארץ. שלום ארץ צדוק. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי, מגזין ערוץ 20. תראי, לדעתי זה פוליטי. לדעתי זה פוליטי. זאת אומרת, אם הוא היה בקואליציה, הוא היה בעד. בגלל שהוא באופוזיציה, הוא נגד. זה משחק נטו. מדובר פה בחיי אדם. מדובר פה במחלה. מדובר פה בנגיף. אז יש איכוני שבק למשך תקופה מוגבלת. זה לא כזה אסון. מי שלא רוצה שידעו שהוא נפגש עם מישהו או מישהי, שלא יעשה את זה בתקופת הקורונה, לא נורא. זה בסך הכל להבין איפה אנשים היו, מה יש לאנשים להסתיר פה. תגיד, מנדה הוא עכשיו יבדקו עם מי הוא נפגש. זה לא מעניין אף אחד. זה גם חלק מאותה תיאוריית קונספירציה שמתפתחת עם ה-G5 והשבבים וכל הדברים האלה, ואז איכוני שבק. חבר'ה, יש מגפה. זה מדובר בחיי אדם, לתקופה מוגבלת, תרגוע, הכל בסדר. אני רוצה לספר לפרנואידים במדינת ישראל, שאם השבק רוצה להקשיב להם, הוא יקשיב להם, רז בינינו, הוא יקשיב להם, עם איכונים ובלי איכונים. אז בואו רגע ניכנס גם לפרופורציות, וגם באמת נבין שאנחנו בתקופה מאוד מאוד מורכבת. אנחנו מתמודדים עם סיטואציה שלא הכרנו, בתוך מרחב של אי-וודאות. דבר הזה הוא גם מציל חיים, הוא גם יכול להציל את הכלכלה שלנו. לגמרי. אני לא מצליחה להבין את ההתנגדות, כי לפעמים צריך לצאת מפוזיציה. ובטח בעת הזאת צריך לשים את הפוזיציה בצד, ולאפשר את הכלי הזה שעומד לרשותנו, שמדינות אחרות היו רוצות שיהיה להם כזה כלי אפקטיבי, ואנחנו זורקים אותו כלאחר יד, בגלל באמת איזושהי תפיסה, עוד פעם, כן, ביבי, לא ביבי, מה קשור? מה קשור? נשים ממש הולכים לשלם בחיים שלהם, כן. על זה שאנחנו מתנהלים בצורה כל כך פסיזה. טוב, שנייה, ארז, אני רוצה לראות דברים שאומר ישראל כץ. בשבוע שעבר זה היה, אבל דברים שאומר גם על הנושא הכלכלי. בואו נראה את הדברים. וכאן באמת, וטוב שזה יצא, ולדעתי, זה היום אגב הערכות, לא של הביטוח הלאומי ושירות התעסוקה, כי אין להם שום נתונים. הערכות של הגוגל וכולי וניתוחים, שהאחוז האבטלה עומד על כ-16%. זה ירד מכ-20 ומשהו אחוזים. אנחנו מקווים להוריד את זה לחד ספרתי עד סוף השנה. כן, הערכות של גוגל, חברים. אני חייבת להגיד לכם משהו על השר הזה, ישראל כץ, ואני אומרת לכם את זה עם קצת דאגה לטובתכם הפוליטית, כן? חבריי בימין. מחנה הימין. השר ישראל כץ גומר לכם את הצורה. תבינו שמה שקורה בימים האלה, ההתייחסויות, ההתנהלות של האוצר, אני גם חושבת שנתניהו לא כל כך מתערב לו. מאיזושהי סיבה הוא לא לוקח שם את המושכות, הדברים האלה הולכים להתפוצץ בפרצוף. אני ראיתי לפני השידור שמאריכים בעוד חודש. זאת אומרת, האבטלה תסתיים באמצע, את החלט, היא תסתיים באמצע אוגוסט, אבל המצב במדינת ישראל הולך ונהיה קשה מיום ליום. אני לא מדברת על הטייקונים שהרוויחו פה הרבה כסף מהקורונה, מדברת על העסקים הקטנים, מי שמסתובב במרכזי הערים, וכולנו מסתובבים, רואים את החנויות הקטנות שכולנו הכרנו. אני הולכת חנות שאני, פה הייתי קונה כיסויי ראש, נסגר. פה אתה אכלת שווארמה, נסגר. פשוט המון, המון, אני לא יודעת, אין לי את הנתונים, אבל זה בטח מאות אלפי עסקים קטנים, ותיקים, לא אמרתי מאות אלפי, אמרתי מאות או אלפי עסקים קטנים ברחבי המדינה שפשוט נסגרו. וזה אנשים, זה משפחות, לפעמים זה עסקים מאוד ותיקים, וכמובן שמדובר על העובדים שלהם. ואיפה האוצר? איפה הנערי האוצר? רגע, תן לי רק לסיים את זה, רגע. ההסתכלות שלהם, אני שומעת את ברדוגו קורא להם גרושניקים, ולא יכולה להסכים איתו יותר מזה. הסתכלות, אני לא יודעת, חסרת אחריות של ילדים שמעולם, מעולם, לא היה להם עסק. אני לא מאמינה גם שהם ירדו בשנים האחרונות מקו קריית גת, או עלו צפונה מקו חדרה. הם לא יודעים על מה הם מדברים, ואנחנו תקועים איתם מנהלים. זאת אומרת, בסופו של דבר הוא אפילו לא מתנהל. הוא נותן להם לנהל, והדבר הזה הולך להתפוצץ בפרצוף מאוד מאוד חזק, אם לא תהיה פה התעוררות. בואי, אני חושב שגם... כן, קודם כל, בואי נשים רגע את הטייקונים בצד, כי להרוויח כסף זה לא עבירה. שמתי בצד. בואי, להרוויח כסף זה לא עבירה, מותר להרוויח כסף. רגע. לא מדברים על הטייקונים. זה על אנשים שמרוויחים כסף. כן, בכלל לא. זה הכעס על הכסף שעבר לטייקונים. אני יודע, רגע, לא, כי אנחנו... חלילה, מי שמרוויח, שירוויח. ירוויח בכיף, בטח. כשאנחנו מדברים על אנשים שמרוויחים כסף, יש מין נשימת החינות, מותר להרוויח כסף. לא באולפן הזה. סבבה, יופי. מעולה. מעולה, גם במדינה. אני. מעולה. עכשיו תראו,
אין לי מה להגיד חוץ מלהסכים איתך, קודם כל. מה שקורה זה נורא והיום. אני לא מבין את זה. אני מדבר עם אנשים שגם הם לא מבינים את זה. אני יודע, ישב פה ביום חמישי נפתלי בנט בתוכנית שלי, ואני שואל אותו, מה קורה לממשלה, למה הם לא פועלים? והוא אומר לי, ארז, אני לא יודע, בוא אני אשאל אותך, מה קורה לממשלה, למה הם לא פועלים? ואני אומר לו, גם אני לא יודע. אנחנו, אין לנו מושג. תראי, העריכו עכשיו את החלט עד אמצע אוגוסט. היו צריכים לעשות את זה הרבה קודם, טוב שעשו את זה עכשיו. מה קורה עם העצמאים? העצמאים אין להם מושג מה קורה איתם. הם לא מקבלים את הכסף שלהם. תבין שמדובר על אנשים שלא קיבלו שקל, ארבעה חודשים. הם לא יודעים מה קורה איתם. עכשיו, תראי, גם כל נושא התיירות והתרבות, אין להם מושג מה קורה. עכשיו, מישהו צריך לבוא ולהכווין אותם. המגזר העסקי אוהב ודאות. הדבר הכי נורא למגזר העסקי, חוץ מאובדן כסף, זה אי-ודאות. ואף אחד לא דואג לוודאות, אף אחד לא אומר לו מה יקרה. הקפיטליסטית הגדולה לקחה ופשוט שפכה כסף לתוך השוק. אנחנו לא יודעים אם זה טוב או לא. בואי, אני מה שאתה רואה, אולי זה בגלל שזה שנת בחירות, אבל אני חושבת שבסופו של דבר... רגע. אני אגיד לך, ארז, אנחנו הולכים לאיבוד. שנייה. תן לי להגיד על זה. הכסף שעבר 6 מיליארד, הלך לעשירים. וראינו את אדון ויזל, עובר בין אולפן לאולפן, צורח שם על המיקרופונים, אני זוכרת שהיה שם אחד היועצים של ראש הממשלה. אבי שמחון, נכון. אחד היועצים של ראש הממשלה, והוא אמר לו, אתה כועס עליי כי אני עשיר או משהו כזה, או זה לא בושה להיות עשיר. הוציא את הדברים מהקשר. דרך אגב, אני אמרתי לו. זה בושה וחרפה שבסוף, ממשלת הליכוד, בסדר, השר ישראל כץ, העבירו את הכסף, את המיליונים, לאנשים ביניהם גם ויזל, העבירו את המיליונים, וביום שישי, ביום חמישי מתפרסם שהוא הולך לחלק דיבידנד 49 מיליון. תראי, זה מטורף. מה הם העבירו להם? הם העבירו להם מענק החזרת עובדים. עכשיו. לא, היה שמות. באו אנשים, גם לא ב-99, וגם כל מיני שמות. ויזל אמר שהוא נלחם על המוכר פלאפל. בואי, רגע. ויזל אמר שהוא נלחם על המוכר פלאפל. בואי נדבר רגע עניינית. בואי נדבר עניינית. אמרו, אנחנו רוצים לעודד את החזרת העובדים לתעסוקה. אחת הטעויות שעשו זה לא לתגמל אנשים ששמרו על העובדים, כי בגל השני אותם אנשים ששמרו על העובדים יוציאו אותם לחופש כי הם לא קיבלו, והנה אלה שהוציאו כן קיבלו עבור ההחזרה. אבל מעבר לזה, מקומות כמו פוקס שצריכים לפתוח בחזרה את החנויות, ונניח שיש להם לצורך הדוגמה 1,000 עובדים, ו-500 בכל מקרה הם יחזירו, כי אפשר לפתוח את החנויות בלי 500, את המענק הם היו צריכים לקבל על ה-500 השניים. זאת אומרת, על אלה שבספק יחזירו אותם כדי לעודד אותם להחזיר. זה היה יוצר יותר צדק, משאיר את העסקים הקטנים עם עוד כסף. מנהל את הדברים לא נכון, ואני אומרת לך, מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, התראיין בשבוע שעבר בגלת ואמר, ראש הממשלה מבין, הוא הולך לשים את ההגה על ניהול המשבר הכלכלי. כן, וגם מיקי זוהר... אני אשמח שזה יקרה, אבל יש פה שר אוצר עקשן, תקשיבי, זה כולם, זה גם הוא וזה כולם. מה מיקי זוהר עשה רק לאחרונה? אמורה להיות תחרות עם כרטיסי האשראי והביטוח, הוא רצה למנוע את התחרות בחוק. למה? בגלל כמה סוכני ביטוח חברי מרכז ליכוד. אבל מה הקשר? זה כולם ככה, כולם יגדו את השפון. אבל תהיה רגע ממוקד, אנחנו לא... טוב, אנחנו... דיברון מכיזור, כולם יגדו את השפון. גם שר האוצר לא מתפקד, הממשלה לא מתפקדת כלכלית. הממשלה מתפקדת, אני לא מסכימה. היא לא מתפקדת. במשבר הקורונה אין תפקוד, אין ודאות, אין תוכנית פעולה, לא קורה כלום בקטע של הקורונה. ובזמן החירום הזה, כרגע, אני מרגישה שראש הממשלה נעדר, בעין. הוא לא כאן. אני מצטערת להגיד את זה. דינה, אני אומרת לך שהוא נמצא. רגע, אבל הוא צריך, הוא צריך... הבעיה שהוא לא רואה אותו בחוץ. ללכת לפרונט. נכון. נכון, אני מסכימה, אבל אני אומרת לך שהוא נמצא. למה אין תוכנית פעולה? למה אנשים לא יודעים מה קורה? למה הכסף לא עובר למי שצריך? אני שואל איפה ראש הממשלה, את יודעת שאני... אני בעד ראש הממשלה, אבל אני שואל איפה הוא? אם הוא היה, אם הוא רואה תוכנית פעולה, מסודרת. אני אפילו לא מסתכלת על זה. זה לא לראות אותו, זה לראות את תוכנית הפעולה, אני לא רוצה לראות את ראש הממשלה, אני רוצה לראות תוכנית פעולה. אין מישהו שמדבר עם הציבור, אבל טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. אנחנו נוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו חוזרים עם מי שהפגין מול ביתו של השר ישראל כץ.
ממשיכים עם הנושא הכלכלי, רפי בן שמחון, בעל חברת סאונד ותאורה שהפגין אמש מול ביתו של השר ישראל כץ, מצטרף אלינו, שלום. ערב טוב. בוא ספר לנו קודם, אתם הגעתם להפגין באמצע הלילה, נכון? מול ביתו של השר כץ? ארבע לפנות בוקר. ומה קרה שם? מה הייתה התגובה? תראו, אני רוצה רק לתת איזשהו קונטקסט לעניין הזה. אנחנו כבר כמה חודשים בתוך המאבק הזה. כן. אנחנו כבר חודש מול בניין משרד האוצר, מפגינים יום-יום, שעה-שעה, 24-7. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו לא ישנים. כבר ארבעה חודשים מדאגה. אתה בעל חברה, צריך לשלם משכורת לאנשים. צריך לשלם את ההוצאות של העסק, צריך לשלם משכורות, חלטים, ובסופו של דבר אנחנו מוצאים את עצמנו לא ישנים כמה חודשים. אז כשהגענו למצב של לנסות לדבר, והייתה לנו פגישה עם ראש הממשלה בשבוע שעבר, שנתן הנחיה מפורשת של תנו לחבר'ה האלה חמצן, הם חייבים אותו. אפרופו המעורבות של ראש הממשלה, אפרופו. כי אני מכירה את הנושאים האלה. אבל אני רוצה... נהיה, חבר'ה. אני מכירה את הנושא הזה, אבל זה נתקע במשרד האוצר. וזו הייתה הכוונה שלי קודם. תמשיך בין ציבור... רפי, זה לא קשור... סליחה, זה לא קשור. הצדק איתכם בדבר הזה, זה לא קשור לעניין. אני מנסה רק להסביר את המצב שהביא אותנו למה שקרה היום בבוקר. בסופו של דבר הייתה פגישה שנאמרה ונאמרו דברים מאוד ברורים, של עכשיו דחוף. התכנסה פגישה לפני כמה ימים, שלושה ימים, עם מנכ"לית משרד האוצר. טרנר. כן, קרן טרנר ישבה והקשיבה לנו והבינה מאוד וגילתה המון הבנה והמון אמפתיה. ובשורה התחתונה המסר היה, אני מצטערת, אין לי שום סמכות. תורה. לעשות שום דבר. זה בתורה? עכשיו, שוקה. שתבינו, העסקים... בתחום שלנו קורסים, זה לא קלישאה, זה מה שקורה. אנשים, אין להם כסף לשלם על הסחירויות שלהם יותר. הם נאלצים לסגור את העסקים שלהם, לעבור לקונטיינרים, שלא לדבר על דברים הרבה יותר חמורים. אנחנו מדברים על חבר'ה, ילדים, לא ילדים, אנחנו מדברים על חבר'ה שהם נמצאים 30, 40, 50. שכל חייהם שילמו מס הכנסה וביטוח לאומי. בדיוק. צריך לזכור את זה. זה מפעל חייהם, שילמו מיסים במשך כל השנים, עד הסוף. ועכשיו הם מוצאים את עצמם באפלה, מגששים באפלה. זאת הסיטואציה, זאת התחושה. מה זה שאין סמכות? אוקיי, הגעתם בלילה, סליחה רגע, הגעתם בלילה לביתו של השר כץ. שוב. אתם הטענה שלכם, אנחנו לא ישנים, גם השר כץ לא ישן. בדיוק, גם הוא לא ישן. מה לעשות? אנחנו, עם כל הכבוד... אתה כסאונדמן באת עם מערכות סאונד או... ברור, זה הדברים שאנחנו יודעים לעשות. ומשטרה, ומשטרה. זה הדברים שאנחנו יודעים לעשות. ומשטרה, אני מניח שזה לא היה מאושר. אני חייב להגיד שעם קומץ של חבר'ה מהתחום, שהם באמת חיילים, והם יודעים בדיוק מה לעשות ואיך לעשות, פעלנו מאוד מהר. מה לעשות? כי ידענו שהזמן שלנו קצוב. עשינו הרעשה של... זה הזמן להתעורר. מדהים. מה לעשות? כל כבר אחים... אני יודע שאנחנו בישוב, ואולי התרדנו אנשים אחרים. אני בטוחה שלאנשים לא היה אכפת. אבל באמת, הגענו למצב שאין לנו דרך אחרת. אנחנו חודש מתחננים, זועקים לשר האוצר, תרד אלינו למעל. רק יש לנו שלט, שמנו שלט. ישראל, תעצור לקפה. זה מה שביקשנו, תעצור לקפה, לא שום דבר. בוא, רק תאזין לנו. לב של אבן, חומה. ומה, הרעשתם? באה המשטרה? הרעשנו, באו, קודם כל המאבטחים, יש מאבטחים שצמדים שם, אתם מפריעים וכדומה. אמרנו, חבר'ה, כמו שאמרתי, אנחנו לא ישנים, אף אחד לא ישן. ובשלב מסוים הגיעה המשטרה, לקחו תעודות זהות, עקבו שתיים מהמפיקות שהיו איתנו וניסו ככה להבין מה קורה, להפרעה לאיש ציבור. על זה השמאל לא בעלה. בסופו... למה עקבו אותם? זה, גם אני לא הבנתי את זה. נלקחו לתחנת משטרה? לא. אוקיי, במקום. בשטח, במקום, שאלו שאלות ושחררו אותנו. אבל מה שחשוב להבין באמת, הנקודה היא באמת, אנחנו עושים כל הזמן פעולות. לא כל הפעולות מקבלות את התעודה שזה קיבל בבוקר לשמחתנו, וזה מבורך, כי אני חושב שבסופו של דבר חייב להימצא פתרון. אנחנו לא מקבלים שום מתווה, אין לנו אופק. אנחנו לא יודעים מול מה אנחנו עומדים. אנחנו כרגע ניזונים מכל מה שקורה בתקשורת, של עכשיו מקטינים חזרה ל-100 איש, ל-120. על זה בדיוק אני מדבר, ודאות עסקית. אתם מבינים את הסיטואציה, ארז. אין פה שום סיטואציה, תקשיב לי. סליחה, אני אתן לך פתרון בשנייה. לא, רגע, תן לי לשאול שאלה לפני שאתה עונה את התשובה, שנייה. אני איתם ב-100% במחאה.
אוקיי. בעלי העסקים הבינוניים והקטנים, הם צריכים את ההנאה. הם צריכים ככה את הזרמת דלק הראשונית כדי לפרוץ קדימה. בדיוק. ראש הממשלה יושב איתם בפגישה, נותן הנחיה, הם צריכים שיעביר אליהם כסף, יושבת איתו פקידה במשרד האוצר ואומרת לו, אין לי מה לעשות איתך? אין לי סמכות על זה! אבל לא, קודם כל, קודם כל צריך פה מנהיגות, גם מעל השר, מעל שר אוצר יש גם ראש הממשלה, אבל בואי אני אגיד לך משהו, תקשיבי. ראש הממשלה וגם ראש הממשלה החליפי הזה, שניהם הבטיחו לעצמאים דמי אבטלה, ואז יש חוק דמי אבטלה לעצמאים, והם מצביעים נגד. למה? כי הוא גש על ידי האופוזיציה, והם לא נותנים שום אלטרנטיבה בעד. אז בואי לא ניתן הנחות. בזה אני לא מסכימה איתך. רגע, הם יביאו כספי אבטלה לעצמאים. אפשר להביא, כמו שטראמפ מביא, גם יכול להביא. עזוב, אני יודע מאיפה להביא. אני יכול להגיד לך מאיפה להביא, ואני יודע מאיפה להביא. יש יתרות מתח של בנק ישראל. מפה ועד הודעה חדשה, לא יש 10 משברי קורונה שאפשר להביא מהם כסף. אפשר להגיד משהו. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו, שנייה רגע. הלוואות בערבות מדינה, נתנו הלוואות בערבות מדינה עד 15%. מה עשו הבנקים? אמרו, ניתן את זה לעסקים הבטוחים, כי ערבות מדינה רק עד 15% מסך הלוואות. אם ייתנו הלוואות בערבות מדינה של 90% לאנשי התרבות והאומנות, והם יקבלו את הלוואות, והוא מעניין לי, כן, הוא לא רוצה כסף, הוא רוצה רק הלוואות, ואת יודעת מה? מי שאחרי שנה שנייה, מי שאחרי שנה לא יוכל להחזיר את ההלוואות, אז זה יהפוך לו למענה, כן? אין בעיה, אין בעיה. רגע, רגע, ארז, תן לי להגיד משהו. תקשיב, אני לא מומחית גדולה לכלכלה, בסדר? אבל אני אומרת, רגע, לא. אני רוצה בפשטות להגיד. אני שמעתי, יש לי בן דוד שחי בווגאס, הוא אמר לי, מילאתי תפסים באינטרנט, ותוך 6 ימים, יש לו 3 חנויות שם בסטריפ, אולי הוא שומע אותי עכשיו, ותוך 6 ימים בחשבון הבנק שלי, $500,000. התחשבנו איתי, הוא אמר לי. מתישהו בסוף שנת המס, מתישהו אחרי משבר הקורונה, יעשו התחשבנות. אבל כרגע, הדבר הזה מציל אותו כלכלית. 6 ימים לתוך החשבון. יש לנו ראש ממשלה עם אוריינטציה אמריקאית. אני רוצה להגיד לכם... הוא חייב להתאפס. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. יש, רגע, רק אני רוצה לתת כן. נתון. לא חסר כסף במדינת ישראל. אנחנו מדינה עוצמתית וחזקה, שכרגע במקום להציל את העסקים האלה ממוות ודאי, במקום להציל אותם, אנחנו... פשוט סוגרים אותם. אפשר לעשות את ההזרמה הזאת, היא לא מורכבת. זה לא צריך בירוקרטיה, כמו שיודעים לתת לך קנס של 200 שקל, ולקחת לך אותו מהחשבון. ולקחת לך אותו מהחשבון. בלי בעיה, הם יודעים את החשבון בבנק. הם מכירים את... ברור, הכל. חבר'ה, אני רוצה להגיד שני דברים. אין ספק. היום, עם הטכנולוגיה שיש, ואנחנו אומת ההייטק, בכלום. מה כל כך מסובך? בואו ניתן לכם את הפתרון. יש שר שמנוהל על ידי פקידים, והפקידים עוצרים את הכסף במשרד האוצר. ארז, הפקידים... תראה, הוא אומר לך, ישבתי עם פקידה בכירה. חד משמעית. הם מנהלים את משרד האוצר. עכשיו אני אגיד לך את זה. מה זאת אומרת? אני רוצה להגיד לך את זה. היא מנכלית והיא פקידה בכירה. בואו נגיד לך שני דברים. ארז, דיברת. עזוב, הוא שחרר ידיעה ביום חמישי, אחרי הרעיון של יושב ראש הקואליציה, והוא התראיין ביום שישי, רעיון גדול, שניהם בישראל היום. הוא אומר ככה, אנחנו ניתן כסף ככה וככה לתשתיות, נקים קרן בבורסה, כל מיני, אתה יודע, כל מיני הנפצות. כסף עכשיו, כסף, תן לאנשים לחיות. שנייה, רגע, מתראיין ביום שישי בישראל היום, הוא מציג את עצמו כלוחם הגדול בחברות. אתה העברת לויזל את הכסף. יאללה, על מה אתה מדבר אותנו? מה זה החרטוט הזה? עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. הימין, וזה אני אומרת ככה, בהמשך למה שאמרה, הימין לא יכול כל היום לדבר. החלת ריבונות, החלת ריבונות, החלת ריבונות, ואת זה אני אומרת גם על עצמי, ולא לדבר על העסקים הקטנים והבינוניים. זה בני האדם, זה מה שמעניין את האנשים, זה מה שביום יום מעסיק את כולם. ולא כל הזה מסביב. גם חשוב, אבל הדבר הזה, ואם ישראל כץ מפשל בתור שר של הליכוד, אנחנו הראשונים שצריכים לבוא ולהגיד, האיש הזה מפשל. עכשיו, אוקיי, מעל האיש הזה, האיש הזה הוא סמנכ"ל בחברה, מעליו יש מנכ"ל, קוראים לו ראש ממשלה בשפה הפוליטית. אבל רגע, שנייה. נפגש, אומר לך. הוא נפגש, יפה. ראש הממשלה צריך לדאוג שלמטה זה... נכון. אבל שנייה, תראי, יש מחלוקת בין בנק ישראל למשרד האוצר. בנק ישראל אומר, מה שדינה אמרה, תנו כסף,
קודם כל, אחר כך להתחשבן. משרד האוצר אומר, לא, חכו, בואו נבדוק. בטח שהם יגידו, חכו. אלה נהיו חברות. למה אני מדבר על הלוואות בערבות מדינה? למה אני מדבר על הלוואות בערבות מדינה? לא הלוואות, לא. רגע. משרד האוצר היום, מדינת ישראל, אין את המנגנון של לבוא ולחלק כסף ולבדוק מה. לבנקים יש מנגנון, לבנקים יש פסק. אין, אתה לא תסבך, הבנקים... קודם כל לתת הכסף. אבל אמרנו את הדברים, חבר'ה, אמרנו את הדברים, רפי, תשלים, אנחנו צריכים לצאת. בסופו של דבר, באמת, אני רוצה להגיד, נכנס אלינו חבר הכנסת נפתלי בנט לביקור במאהל, ובאמת השתכנעתי שהאיש רוצה, מבין, ובאמת הוא טבע את המושג הזה של... לא פרנסה, לא מעניין. אלה הדברים הבסיסיים. אנחנו צריכים לדאוג לפרנסה של הפועלי התרבות, שכרגע אין להם כסף. נגמר, הם כבר הולכים להורים, הם כבר הולכים... סיפורים שאני לא רוצה לשאול, אני רוצה להבין את הדברים. אני רוצה להבין את הדברים. יושב ראש קבינט הקורונה... טוב, בנט גם יש לו את הסיבות הפוליטיות שלו. נכון. אני רוצה להבין, ראש הממשלה נפגש איתכם, ושר האוצר לא נפגש איתכם? שר האוצר נפגש איתנו בפגישה עם ראש הממשלה. עם ראש הממשלה, אוקיי. הפגישה הבאה שהייתה, הייתה עם מנכ"לית משרד האוצר, ללא שר. זה בדיחה. הבנתי. הדברים ברורים, רפי בן צמחון, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה, בשורות טובות שיהיו. אנחנו איתכם, בהצלחה במאבק. תודה. אנחנו נפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. תודה. אנחנו לנושא הבא, ביום חמישי שודר תחקיר עובדה אודות השר לשעבר וחבר הכנסת הנוכחי מאיר כהן, מצטרף אלינו עורך דין פיני פישלר לשעבר קצין ביחה ומחבר הדוח לואי דה פינס. שלום פיני. שלום, שלום, ערב טוב. פישלר, אפשר לדבר עכשיו על התחקיר, הביאו עדה והביאו עוד עד ודיבורים ודיבורים ודיבורים. אני רוצה לקחת אותך לנקודה שמבחינתי החשובה ביותר, הוראה מגבוה לעצור חקירה. מתראיין קצין בכיר בלהב בקולו לשעבר, כן? ואומר, ניתנה הוראה מגבוה לעצור חקירה. מה קורה פה? לא סתם קצין בכיר, סגן ניצב נמרוד דניאל, קצין משטרה ישר משכמו ומעלה, מקצוען חבל על הזמן. הוא מתפקד באותה עת כראש מפלג ביטחוני. אילנה דיין לא סיפרה לך את זה. אני ראש מפלג ביטחוני. התיק הזה שאת מדברת עליו, הגיע למפלג הביטחוני של להב 433. ונמרוד דניאל והצוות שלו בשלב מסוים, הרי הם קיבלו תלונה, תלונה על קונספירציה לכאורה. כן. קונספירציה מצד אנשים שרצו את רעתו של מאיר כהן. ומאיר כהן שלח או בא יחד עם רונל פישר ללהב 433. אגב, ננסה פעם שאת תקשי ללהב 433 אם יקבלו אותך, אבל זו הערת תחתית. ואז הוא מגיש תלונה. ומגיע נמרוד דניאל והצוות בנקודת זמן לקראת סוף אוקטובר 2013, ומחליט לעשות מעשה. לזמן את כל אנשים שלכאורה יש להם יד ורגל בקונספירציה. ואז הוראה מגבוה, תכף נגיע לאנשים שעומדים שם גבוה, מנחיתים עליו, אדוני, אתה תעצור את החקירה. והחקירה הזו, עם כל ההקשר שעלול להיות לה, עם תיק אחר, אני מזכיר לכם, של 2015, שם ישב אדם 14 חודשים, שיכול להיות שישב לחינם, אנחנו לא יודעים. את כל זה התחקיר בכלל לא מגלה לנו. ואנחנו עכשיו שואלים את אילנה דיין בתחקיר משלנו. שאלה ראשונה, תגידי לי בבקשה, מי זה נתן את ההוראה מלמעלה? ראש אגף החקירות והמודיעין, מי היה אז? מני יצחקי? מי היה ראש להב 433 שנתן את ההוראה? מה קורה עם הפרקליט המלווה שהיה בתי? מה קורה עם פרקליט המחוז שהיה בתי? איכן כל השאלות הללו? איכן התשובות לשאלות הללו? את משאירה תיק, ואת הצופים בעיקר, שנותנים הוראה מגבוה בפרשה כזו, שמדובר בשר, לא בפישלר, בשר, ואת מספרת לנו שהתיק נסגר, ואת לא שואלת שאלות, ולאיש לא אכפת, ואת לא עושה את ההקשרת ב-2015, ואת לא שואלת, גברת, הייתה שם אחת שישבה 40 דקות וסיפרה סיפורים, את זוכרת איזה רבית אחת? כן. הגברת הזאת, היא שקרה בתחנת משטרת דימונה. היא לימים שקרה בבית המשפט. כן, נכנס אדם לכלא. אמרה, לא היה ולא נברא.
ואת כל השאלות האלה, יחד עם 2013, אנחנו מכשירים מה שאנחנו קוראים המשפטנים, תולה בחלל אוויר העולם? הלו? פיני, בתחקיר עובדה ב-2015, צריך להגיד, זה תחקיר נוסף. היה ב-2015 גם תחקיר באותו עניין של השר... של נסי ברדה. נכון. ושמה כן מדברים על איזושהי מעורבות של מני יצחקי באיזשהו הסכם שנרקם שם. כן. מני יצחקי, כן. אני אזכיר לך, כן. אנחנו שולטים במטריה. כן. היא אומרת שמה, למיטב זיכרוני, אם הקטע הזה שודר או לא, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו עלינו עליו, שמני יצחקי היה זה שסידר את החסינות לאותו אחד שהפליל בעצם את עצמו בכל הסיפור של הקונספירציה. אז אנחנו עדיין מקשרים את מה שאת מספרת עכשיו עם נסלי ברדה, על אותה פרשה, על 2013. כלומר, כל החללים האלה, כל החורים האלה, כל השאלות הללו, אי אפשר להשאיר אותן פתוחות. גברת דוקטור למשפטים, אילנה דיין, אנחנו לא מטומטמים, סליחה. יש פה תחקיר שאת קוראת לו תחקיר, ואת השארת אותנו עם גבינה שוויצרית, עם 4,000 חורים. יש המון שאלות. מי היה מפקד תחנת דימונה? מי היה מפקד מרחב דימונה? מי היה מפקד מחוז דרום? מי היה פרקליט מלווה? מי פרקליט המדינה? מי ראש להב? מי ראש אגף החקירות? כל אלה לא שאלת אותן שאלות. רק את הגברת שיושבת שם, גברת רבית בן ברוך, רק אותה את מראיינת. אז איך זה באמת אנחנו נשארים עם כל סימני השאלה האלה, אתה יודע? כי עם כל האווירה שנמצאת עכשיו, שאמון הציבור במערכות הללו כל כך בשפל, ותכף נעסוק בעוד נושא בעניין הזה, כן. בסוף העניין הזה של אותו קצין בלב נדחק לסוף הכתבה, לסוף התחקיר, ונשארנו... אתה יודע מה? שם כל סימני השאלה, שם אנחנו לא מבינים מה קורה. מה המעורבות של סגלוביץ', מה המעורבות של מני יצחקי, סגלוביץ' היום חבר כנסת כמובן, ויש עתיד. זה נקרא אצלנו הדרקושה לדוכתה. חוזרת השאלה לקור מחצפתה. היא התחילה בשאלה, והותירה אותנו בשאלה הרבה יותר כבדה וקשה. מה ומי נתנו את ההוראה לעצור הכל? אני אתן לך תזה. כן. אתן לך תזה. בא מתלונן, מגיש תלונה ומספר סיפור. כן. פתאום צד סגן ניצב נמרוד דניאל, איש מקצוע, ואומר, רגע, רגע, התלונה הבנתי, קראתי, אבל ייתכן שיש דברים אחרים שיכולים לגלות שהתלונה הזו אין בה בכלל לא מיני ולא מקצתי. כן. ואני רוצה להגיע למתלוננות, ופתאום הקערה מתהפכת, ופתאום החרב מתהפכת, ואז אומרים לו, אופס, עצור, זאת תזה שלי. כן. בואי ננסה לסתור אותה. זה תפקיד של אילנה דיין. כן. לא עשתה את זה. טוב, עורך דין פיני פישלר, תודה רבה, השכלת אותנו מאוד, תודה. תודה. חבר'ה, במשפט, לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא. אני חושבת, תראו, אני רוצה להגיד, אני חושבת שאם היה פה, אני לא יודעת איך נסח את זה, אולי איש ימין, או מישהו שרואה קצת, מטיל ספק במערכת. בסדר, היום זה מיוחס לימין, זה, אגב, פעם זה היה מנת חלקו של השמאל, אני לא יודעת איך זה יתהפך. נכון. אבל אם היה פה מישהו שקצת מטיל ספק במערכת, היה אומר לי אילנה דיין, איש מתוך עובדה, כן? אומר לי אילנה דיין, תקשיבי, תקשיבי. דבר כזה לא יכול לצאת החוצה. זה היה נראה... כי זה יקים עלייך את כל מי שמטיל ספק במערכת. שזה בדיוק, זאת אומרת, אני... כשאתה בא לשבת ולראות את זה עם כל ה... וישבתי לראות בלייב, זה כמעט לא קורה לי, עם כל הדימונים והמוזיקה הדרמטית. ותקשיבו, אני מכירה את מאיר כהן, והוא איש יקר בעיניי, ואני אמרתי לעצמי, זהו, מאיר כהן היום גמר. ובסוף הדבר הזה, אתה אומר, בואנה, לא היה פה כלום. זו הייתה פשוט נפיחה, וכל עיתונאי אחר היה חוטף על זה ברמות שחבל על הזמן, אבל הכהנת הגדולה, של השמאל, של התקשורת הישראלית. אפילו, אתה יודעת, כאילו, דיברו על זה, אבל תמיד עם סופרלטיבים, אני כל כך מרחיצת, תדע, בואנה, איזה פדיחה, וזה פרק סיום עונה. זה פדיחה, אבל מה עם הטענות להטרדות מיניות? תראה, עוד פעם, אני אומרת את זה, זה גילוי נאות, אני מכירה את מאיר כהן היטב, אני ממעריציו, זה אדם, ראש עיריית דימונה, מיתולוגי, אדם משכמו ומעלה. שדרך אגב, את מתמודדת פה גם עם מי שנכנס לכלא על הטענות שלו, זה לא דבר פשוט, זה לא שהאשימו אותו וכאילו באיזה, ממש ישב בבית סוהר על מה שהוא עשה לתקופה מאוד ארוכה. כן. היה שם אינטרסים שהם באים לידי ביטוי בתחקיר הזה בצורה מאוד מובהקת, ומשהו שם הלך לאיבוד, ערבית בן ברוך הזאת הייתה לא אפויה, לא ברורה. מה שאתם מעלים כאן, אבל זו הייתה באמת הסוגיה היערה בחוכמתך הרבה,
אם היה משהו בכל התחקיר הזה שיכול להדליק איזושהי נורת אדומה, זו הנקודה הזו, ודווקא לשם היא לא כל כך רצתה לצלול, מעניין למה. מוזר מאוד, מוזר מאוד. אני אגיד לך, אני במשפט אחד, אני לא ראיתי את התחקיר. אוקיי. בכוונה תחילה לא ראיתי אותו, כמו שלא הייתי רואה תחקיר דומה על איש ימין, כי מלכתחילה לא הייתי מאמין לתחקיר, ואני לא אוהב משפטי סדה, והייתי רוצה לחיות בעולם שבו... הייתי רוצה לחיות בעולם שבו יש תחקיר כזה, שהוא הולך ישירות למשטרה, ושיש משטרה ישרה... איזה משטרה? מי האכיפה בררנית? תגזיר לי עולם תחקיר. רגע, רגע, שנייה, תנו לי להיות רגע תמיד, תנו לי להיות רגע. הייתי רוצה לחיות בעולם שבו יש משטרה ישרה, ובו יש בית משפט עליון ישר, בלי שופטים, עם... מיליון ניגודי עניינים כמו שקלמן ליבסקינד חושף כל פעם, שבוע, כן. ובלי כספים שהם צריכים להחזיר למדינה ולא מחזירים. אבל אנחנו בעולם עקום, עם תחקירים עקומים, עם משפטי שדה, עם משטרה מושחתת, ועם בית משפט עליון לא ישר, וזאת הבעיה. בגלל שלא ראית, אז אני אחזור שוב על הדברים. בסוף כל התחקיר הזה, ממש 15 דקות אחרונות של התחקיר, אומר קצין בכיר בקולו בלהב, מישהו מגבוה נתן לי הוראה לעצור את החקירה. בזה נגמר. מישהו מגבוה נתן הוראה לא לחקור את אהוד ברק על פרשת וקסנר וקבלת התרומה. חבר'ה, אנחנו עוברים לנושא הבא. פרץ עכשיו שרוצה להוריד את היטל המס, לשים היטל מס, כשחבר מפלגת העבודה שתמך בו הוא סמנכ"ל של חברת נשר, ומישהו נותן הוראה מגבוה לא לחקור את זה ולחקור את זה, הוא בחרתם. נולדתם אתמול. בואו נדבר על היועצים המשפטיים ועל המאמר שמפורסם היום באתר מידה. איתנו עורך דין דוד פטר, פורום קהלת, שלום. בוא ספר לנו ככה בתמצית, כוחם של היועמ"שים. נכון. אז בעצם לפני כשבועיים ניתן פסק דין בעניינו של פעיל חברתי בשם גיא זומר, שהוא מגיש הרבה מאוד בקשות חופש מידע, והוא רצה כאזרח לקבל למעשה את ההנחיות של מחלקת ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים. עכשיו בואו נסביר לצופים, זו לא מחלקה אזוטרית, זו בעצם זרועו הארוכה של היועץ המשפטי לממשלה, זה הממשק שלו אל מול כל משרדי הממשלה. למעשה בית המשפט, השופט אלכסנדרו נותן פסק דין, והוא אומר כך, הוא אומר, מחלקת ייעוץ וחקיקה, כשמה כן היא, היא מייעצת, היא לא קובעת. ולכן, היות שאין פה הנחיה מחייבת, חוק חופש מידע לא חל כאן. ולכן, כל ההנחיות של מחלקת ייעוץ וחקיקה והיועצים המשפטיים, למעשה לא נחשפות לציבור. הרבה מאוד עיתונאים צהלו, אמרו איזה יופי, הנה פסק דין מפורש, שהייעוץ המשפטי של המשנים ליועמ"ש, זה דבר לא מחייב. אלא שזה, קודם כל זה פסק דין מבורך, השופט אלכסנדרון הוא אדם אמיץ. כן. לא פשוט היום להגיד דבר כזה מול משרד המשפטים, כל הכבוד. יפה. יפה מאוד. אלא שזה משחק סטנגה, כשברקע יש שחמט. זאת אומרת, אנחנו משחקים פה בלבל אחר. שאנחנו צהלנו? אתה אומר שוואי. יש פה משחק במישור אחר לחלוטין. הנרטיב הרשמי של משרד המשפטים הוא כזה. גם של היועץ המשפטי לממשלה כמובן. ההנחיות שלנו לא מחייבות. מעולם לא טענו שההנחיות שלנו מחייבות. אנחנו בסך הכל מצביעים באצבע לנבחרי הציבור מה החוק, מה הפרשנות לדין, ומה מתחם הסבירות ליישום הדין. זה הכל. אני לא קובע. אתה קובע. אני בסך הכל, איך אומרת אשתי, צריך לתת לילדים בחירה בתוך גבולות. כן? לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. במקרה לדוגמה, רק לא מזמן, מנדלבליט קובע שמתחם הסבירות ליישום הדין בעניין מינוי ממלא מקום לפרקליט המדינה, במקרה, כן? המתחם הזה הוא סביב אדם אחד יחיד ומיוחד, מומי למברגר, במקרה. זה החוק לשיטת אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. לכן זה גם לא חשוף למעשה לחוק חופש המידע, כי הם לא קובעים כלום, הם רק מייעצים. עכשיו, אם אתה לא עושה את מה שהייעוץ הזה אומר, אתה בבעיה, אתה כביכול פועל בניגוד לדין. אני עוצרת אותך פה. כשהיה התנגדות למנות את מומי למברגר, המעמד היחיד של היועץ המשפטי לממשלה, עיתונאים כתבו שזה הפיכה שלטונית. זה, כשאתה אומר זה רק המלצה, ככה זה התפיסה בתקשורת הישראלית. אז בואי נשים לב רגע, קודם כל, מה זה שלטון במדינה דמוקרטית. במדינה דמוקרטית השלטון הוא אנחנו. אנחנו הריבון, אנחנו האזרחים. לחלוטין. אוקיי? ואנחנו קובעים את החוק. החוק מסמיך, לדוגמה, במקרה הזה, אני רק לוקח את זה כדוגמה, כל שר למנות ממלא מקום לתפקידים בכירים. ברגע שאנחנו לוקחים אדם שהוא לא נבחר ציבור, אין לו אחריות, אי אפשר גם לתקוף אותו בבית משפט, כן? וההחלטות שלו לא חשופות בחוק חופש המידע. אנחנו כאזרחים לא שולטים על המדיניות שלו. זאת אומרת, יש פה קבוצה שמשפיעה על מדיניות, אי אפשר לתקוף אותה בבית משפט, משאירים את החשיפה הזאת לביקורת שיפוטית לנבחרי הציבור, שהם יתמודדו. אנחנו, היועצים המשפטיים, לא צריכים להתמודד עם זה. ההחלטות הללו לא פומביות, לא חשופות בחוק חופש המידע. איזה מין דבר זה? מה נשאר לנו כאזרחים? במשפט. במשפט נבחרי הציבור.
בשורה התחתונה, ההבדל בין דמוקרטיה לבית ספר דמוקרטי, זה שבבית ספר דמוקרטי נותנים הרגשה של בחירה לתלמידים. כן, זה נותן תחושה טובה. ואנחנו צריכים להתבגר החוצה, ונבחרי הציבור צריכים להבין שאנחנו לא בבית ספר דמוקרטי. אנחנו בדמוקרטיה. תודה. עורך דין דוד פטר, פורום קהלת, חברים, משפט לסיום, משפט. תראו, אנחנו רואים את זה, כמו שאנחנו רואים את זה אצל היועצים המשפטיים, אנחנו רואים את זה אצל קרן טרנר ואצל החשבים המקצועיים, ואנחנו נמצאים בעצם באיזשהו מקום שהוא, איך נקרא לו, סוף המנהיגות במדינת ישראל. של הנבחרים. של הנבחרים. ואם משהו צריך לקרות, ואני אומרת את זה בעיקר אליכם, כי הימין נמצא בשלטון כבר כל כך הרבה זמן, אנחנו על זה, תתעוררו. ארז, כן. כמו שאמרתי, יש לחברה הזאת מנכ״ל ומנכ״ל משותף, ראש ממשלה וראש ממשלה חליפי, עליהם מוטל לעשות את הסדר, והם צריכים לדפוק על השולחן, והם צריכים להגיד גם לפקידים וגם ליועצים משפטיים. יועצים משפטיים, אתם מייעצים. פקידים, אתם מיישמים את המדיניות. מי שקובע את המדיניות זה אנחנו. כל עוד ראש הממשלה והחליפי שלו לא ידפקו על השולחן ויגידו את זה, ויאבקו על זה. אני לא נותן כוח הרבה משקל לחליפי, אבל... יאבקו על זה וירקו דם על זה? זה לא יקרה, והמפלצת הזאת של היועצים המשפטיים והפקידים, ואני קורא לזה מפלצת, כי זה הולך ומתפתח וגדל ואוכל את כולנו, לחלוטין. תמשיך לגדול. דינה דיין, תודה רבה. ארץ צדוק, תודה רבה שהבאתם אותי במשדר הזה. תודה לכם שצפיתם. אחריי איתן זליגר, לאחר מכן שמעון ריקלין. נשארו עמנו כאן בערוץ 20, ותודה לכם.